נקייה. הטמפרטורות החוזיות ליום בצהריים בחיפה ובתל אביב 3 מעלות, בירושלים 18 ובבאר שבע עד 23 מעלות. בחסות ארקיה, חופשה בתאילנד, טיסות ישירות לבנקוק כולל ארוחות וכבודה מ-349 דולר לכיוון לידה. ארקיה. את החדשות מביא לשידור טל חסון, ועד כאן מחדשות ויינט. נקסט אורבן. נקסט אורבן, החברה המובילה בצפון להתחדשות עירונית. התוכנית משודרת בחסות. מהיום ההמבורגר של בלק מגיע אליכם עד הבית. שירות משלוחים חדש של בלק. להזמנות חייגו כוכבית 3538. בלק, אל תתאפק. הפאנל של רדיו חיפה. כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. שלום לכם, צהריים טובים, 12 ועוד 4 דקות, אתם על הפאנל של רדיו חיפה ואנחנו היום בשידור מיוחד, אם אתם ככה שומעים את ההד הקטן או רואים את השולחן המכובד, אנחנו בשידור חי מחברת פרשקובסקי חיפה שמשיקה את הפרויקט החדש היום כאן עם מבצעים מיוחדים לעובדי מדינה ולכוחות הביטחון, נגיד את זה בהמשך רק ככה הסברנו איפה אנחנו נמצאים, אז תודה רבה לכל המערכים שלנו כאן בפרשקובסקי שדואגים לנו לאווירה טובה והיום תוכנית סופר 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 חמה וילוו אותנו בשתיים הקרובות צוות נרחב של הפאנל בחולצה אדומה הגיע במיוחד באדום היום לכבוד המצב חירום בפועל חיפה דרום מרשקוביץ, צהריים טובים צהריים טובים דולי חגיגים מתמיד בלבן, לא יודע מה זה מסמל אבל יוסי דורה, צהריים טובים אהלן, צהריים טובים ורגוע וכחול ושקט כמו הים לא יודע מה זה מסמל, למה אתה כזה רגוע אולי יש דברים שאתה יודע ואני לא יודע, ניסן קניאס, צהריים טובים פוד שלו סגור של ניסן, מיד נסדר אותו. טוב, אז קודם כל אנחנו נספר שאנחנו בשידור חי גם באתר, גם באפליקציה וגם בפייסבוק שלנו, בעמוד הפאנל, שם אפשר גם לשמוע וגם לראות. נגיד תודה רבה לעוסקים במלאכה, תודה רבה לגיא עמודי, הטכנאי כאן בפרשובסקי, תודה רבה ללדה סולין על הדיגיטל, תום וקנין על הדיגיטל ודוריקה, מפיק ועורך. תודה רבה גם לאווירה מויאל ואלמוג גירש הטכנאים באולפן. בקיצור, צוות ענק כאן עד השעה 2 עם כל מה שחם אצלנו. מחר, חברים, אין משחקים של החיפאיות. יש לנו שבת לא רעה מבחינת הליגה, מחזור שמיני בליגת ג'פניקה, אבל לנו היא משעממת כן חיפאיות. אבל הרווחנו לפחות שבוע מעניין, כי ביום ראשון יש לנו את הפועל חיפה מול מכבי תל אביב, ונראה לי שדווקא בא בזמן המשחק הזה, תכף נסביר למה. ביום שני במושבה, הפועל תל אביב נגד מכבי חיפה, ראשון ושני של כדורגל חיפאי תל אביבי. לנו זה יצא טוב. אז אנחנו כמו תמיד נפתח עם הטוב הרע והלא נורא, ואחרי זה נדבר על אלה שכאן, אלה שלא כאן, אלה שעדיין משום מה לא הלכו על זה שהלך, למה הלך, מה הדעות, מה התגובות. הרבה עניין הערב כאן בפאנל על המוקד, הפועל חיפה וניר קלינגר, וכמובן... הצוות ההולנדי של מכבי חיפה שעדיין לא מצא טיסה של חברת KLM או אלאל, טיסה ישירה לאמסטרדם, גם על זה נדבר עוד מעט, אבל לפני הכל בוא נפתח עם הטוב הרע ולא נורא, כל אחד עם הסיכום שלו מהשבוע האחרון. נתחיל עם... שטינקר, הוא מצביע עליי, הייתי בזווית עין. התכוונתי, אני שטינקר? כן, מה הוא מצביע דרור, דרור, לא חשבתי עוד, לא הכנתי, אבל אין בעיה. התכוונתי בכל מקרה לפתוח איתך, כן בטח. אני הולך עם ה... בסדר, אז... רגע, ניצן, עם כמה אתה? 44, כן, דרוס גן השם. ילד, ילד. כן, ילד. בוא נתחיל עם הטוב. הטוב שלא אמרת ילדה. הטוב, במקרה הזה לא מגיע וקשה למצוא דברים טובים בחיפה, לא בהפועל ולא במכבי בזמן האחרון, אז הטוב, לאור כל מה שקרה עם ביתר ירושלים, קלינגר, יואב כץ, הפועל חיפה, אני חושב שהטובים, לא הטוב, הטובים, זה ברק אברמו ויוסי אבוקסיס, על אף הלחצים, על הפניות, לא שחררו, לא התפתה ברק אברמו, לא התפתה יוסי אבוקסיס, ללכת לביתר, אולי לחוזה יותר טוב, לחוזה יותר רוחבה, לקבוצה יותר מתוקשרת, נשאר בבני יהודה, כיבד את החוזה שלו, ראינו שהוא עשה את זה גם בעבר. אני חושב שזה לאו דווקא בגלל
בגלל רצונם הטוב, אני חושב שזה בגלל שזה ביתר ירושלים, יש משקעים מאוד מאוד רבים בין הקהל של ביתר שיש לו... ליוסי אבוקסיס? ברור. אבל אני בטוח שאם יוסי היה רוצה הוא היה מגיע לביתר. אני בטוח שאם זה היה מכבי חיפה או מועדון גדול אחר, הוא היה כבר שם. בוא נראה, לא יודע, אבל בוא... ימים יגידו. בוא נגיד את הרע והלא נורא, אפשר לחבר בסיפור הזה גם לביתר ירושלים, גם להפועל חיפה, גם ליואב כץ וגם לניר קלינגר, שלדעתי אף אחד לא יוצא ממש טוב, אולי גם לא ממש רע. קלינגר כמובן, והכעס עליו והפועל חיפה העצום, שעזב את הקבוצה באמצע במצב לא כל כך טוב. יש אומרים נטש, ברח. יש אומרים שנטש. אגב, אני רוצה כבר עכשיו להגיד, אני עם קלינגר, האמת. רגע, אז בוא נספר, אני יכול להיות, יש זווית עם קלינגר יוסי, ואתה כמי שעבד תחת יואב כץ יודע שרבים מאלה שעובדים תחת... אז יאללה, בוא נראה מילוך, שאוכל להיכנס ל... כן, מחפשים רק ההזדמנות לעזוב, אז קלינגר אבל גם לא בסדר, היה צריך להישאר ולא לספר סיפורים. דרור, אני באתי אותך, אתה בטוב, ברע, אבל לא נורא איפה... ביחד, הרע והלא נורא זה ביחד, אצלי מתערבב ומתשתשים הגבולות קצת במה שעבר השבוע. וגם יואב כץ, כל מה שעניין אותו הוא מספר, הוא כועס על קלינגר הכל, אבל בינינו, ומה שאני יודע ואתם גם יודעים, הוא שמח מאוד לדעתי, לעניות דעתי לפחות, להיפטר מקלינגר, הוא חיפש את זה הרבה זמן, זה נפל, ההזדמנות הזו נפלה לידיו. אתה חושב שהוא שמח? כפרי בשל, אני לדעתי הוא שמח, כל מה שעניין אותו, מה הפיצוי שהוא יקבל בעבור, זה הדבר היחיד שעניין אותו, מה הפיצוי שהוא יקבל בעבור. תודה דרור, עוד שנייה אנחנו נרחיב בנושא הזה, כי זה הנושא המרכזי. רק לראיה, סליחה עוד פיפס קטן, אמרת הוא שמח, אז ראיתי היום את הכותרת של יואב כץ, שאומר השחקנים בהפועל חיפה שמחו, עשו משתק שקלינגר עזב. טוב, תשמע, גם אם הוא לא שמח, הוא צריך לשדר וממשיכים, אתה יודע, דרור. זה גם לא מכובד, זה גם לא מכובד. לא, לא, לא מסכים איתך, ברגע שכבר אתה בתוך הבוץ, רגע אחרי שהבן אדם עוזב להגיד שהוא לא עזב, הוא התפטר, הוא לא עזב, הוא התפטר, הוא נטש, הוא ברח. אבל רגע אחרי זה, להגיד שכל השחקנים שמחים. לא, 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 ברגע שאני כרגע ככה עזב, אין חוקים. זה מגוחך. אין חוקים, הכל בסדר. ניסן קניאס. ככה, תפתחו למיקרופון. הרעה מבחינתי כמובן מכבי חיפה, וכשאני מדבר מכבי חיפה אני לא מדבר רק על הצוות המקצועי, אני מכליל בפנים את הצוות הניהולי, המקצועי, השחקנים, כל הארגון הזה שנקרא מכבי חיפה. פותחת שוב פעם עונה בצורה מחפירה, בקצב צבירת נקודות של ירידת ליגה. ארבעה משחקים אחרונים, אנחנו מדברים על בסך הכל שער אחד שהופקע וגם הוא בשער עצמי. קשה מאוד, ואני לא יודע איך מכבי חיפה יוצאת מהסיפור הזה עם הצוות ההולנדי, להערכתי הם לא יישארו פה. הלא נורא זה באמת העזיבה של ניר קלינגר, אני חושב שזה קרה חודשיים מאוחר מדי. ניר קלינגר היה צריך לסיים את העונה שעברה ולעזוב את הפועל חיפה, הוא הגיע למיצוי. אני אמרתי, מועדון הפועל חיפה הוא מועדון מכובד וטוב בכדורגל הישראלי, אבל הוא לא שייך למועדונים הגדולים, ושהם שחררו את השחקנים האיכותיים ואת הקפטן שלהם ב 100,000 יורו, זה רק מעיד על הגודל של של המועדון הזה, שהוא מועדון קטן עם הקפטן שלו יצא ב-100,000 יורו, וניר קלינגר נשאר עם שוקת שבורה. הוא היה עוזב, הוא כל זמן חיכה לנבחרת, זו הסיבה לדעתי. הוא חיכה לנבחרת, והוא חיכה, ובוא נגיד שאם הנסיבות בבית"ר ירושלים וחוגג היה חותם חודש קודם, אז יכול להיות שהוא כבר אז היה עובר, אבל התחיל כבר לעבוד גיא לוזון בבית"ר ירושלים, ואנחנו יודעים מה קרה והשאר היסטוריה. אני חושב שזה טוב לשני הצדדים, גם לקלינגר, גם להפועל חיפה, יגיע מאמן אחר, דרייב אחר. אנחנו רואים שגם קלינגר פתח את העונה בצורה לא הכי טובה, והטוב, אני באמת קשה למצוא טוב בכדורגל הישראלי. גם אני מחפש אותו עכשיו, אתה יודע, אני אלך עדיין על הנבחרת עם מכבי תל אביב. הנבחרת באמת אחרי ניצחונות כמו שניצחו, באמת שפו, ומכבי תל אביב משייטת בקלות לפי דעתי לתואר בליגת העל. יוסף דורה, שהוזק במיוחד, משדר חירום, הפועל חיפה, הנציג... איזה נציג? הנציג שלנו. לא, הנציג של רדיו חיפה. נו, הנציג שלנו, מה? אני אגיד לך, אני אתחיל מהרע דווקא. האמת, אני חייב להגיד לך, אני ככה קציפה מקבל צומם, אני לא נמצא בקבוצות האלה, כי זה קבוצות סגורות, אבל אני מקבל מלא צומם, אני כן רואה בפייסבוק ובוואטסאפ, אני רואה מלא צומם במסך שככה מגניבים לי, ועודי הפועל חיפה, בטירוף. אני רוצה להסביר לעודי מכבי חיפה, שהם מאוד ידועים כפעילים, והטירוף שסביב כל מה שקורה עם הקבוצה, ורוטן, והלך, וכל הדברים האלה. הווליום של הכאוס סביב הפועל חיפה אצל האוהדים והדיבורים וכל מה שמסביב באותו לבל היום ברגע זה. חד משמעית. אני חושב שאני אתחיל עכשיו, אנחנו נדבר על זה רבות, על כל מה שקורה סביב הפועל חיפה, זה כמובן הנושא המרכזי. כמובן אני אתחיל מהרע דווקא, באמת קשה לנו למצוא הרבה טוב בשבוע האחרון,
בכדורגל הישראלי. הזרה מבחינתי עם סימן קריאה גדול זה ניר קלינגר, ואני אסביר ואני אפרט. זה הרע? זה הרע. תסביר, כי אם עכשיו הוא שומע אותך, הוא בטח אומר, אני רע, למה אני רע? ניר הוא היה, הייתי חניך של ניר. הייתי חניך של ניר. תסביר לו למה זה רע. אני אגיד בגדול, אנחנו נפרט יותר מאוחר, אבל כשבן עוזב את הבית, מתמודדים עם זה, אתה יודע. כשאבא עוזב, כמו שמעתי את המשפט הזה. בדיוק, מה זה כשאבא? נו מה? כשאבא עוזב, זה בלגן, הוא תמיד ייצר סביבנו איזשהו משהו. אתה יודע מה, הייתי מחזיק מניר, אם הוא היה בא ואומר, חבר'ה, אני לא יכול לעמוד בהצעה המפרטה של ביתר ירושלים. תודה רבה, ולהתראות. כן, אבל יש פה, יוסי, בוא לא נתעלם. מה לא נתעלם? יש פה סוגיות משפטיות. איזה סוגיות? סוגיות משפטיות. אם הוא יגיד את זה, שזה בגלל זה, אז יואב קץ יתבע אותו. אז מה, אנחנו לא באנו מהטניס. אתם חושבים שזה בגלל הכסף רק? כן, חד משמעי. אני חושב שזה בגלל הכסף. תגיד, לעבוד עם יואב קץ. האתגר המקצועי גם. גם כסף, גם מקצועי, גם קהל, וגם נמאס לו לעבוד עם יואב קץ. שטויות במיץ עגבניות. אני אגיד לך למה. אני עבדתי עם יואב קץ. רגע, רגע, שנייה, אני אגיד לך משהו. אתה יודע מה יפה? לא, אני לא יודע. שהוא עבד עם יואב קץ, והוא חזר ליואב קץ, ויואב קץ החזיר אותו לקדמת... קדמת הכדורגל. כי היה לו הרבה אלטרנטיבות, נכון? למי, לניר? איזה אלטרנטיבות? אוקיי. איפה הוא לקח אותו יואב קץ? נכון, אוקיי. אז זה הכל, אז מה? זאת אומרת, אתה עונה לי עכשיו על התשובה. לא עונה לך. לא עונה לך. אם היה לו אלטרנטיבה, לא קל, אפילו קשה לעבוד עם יואב קץ, אבל הוא התמודד עם... אני מבין כמה. אתה לא מבין כמה, אתה היית שחקן, זה לא אותו הדבר. הייתי שחקן שכל הזמן מחובר למאמן, אני שאל לך שאלה. היית קפטן בהפועל חיפה, נכון, שחקן מוביל. נכון. לא יודע כמה הרווחת, בוא נניח שזה בערך 130 אלף דולר, 120 אלף דולר. היה בא לך ינקה לשחר, אומר לך, יוסי, 300 אלף דולר תעבור למכבי. לא עובר. אתה רץ לרחוב המסגר ברגל. די, נו ביוסי, עזוב, די. די, די, נו. לא עובר. תגיד לי, אתה... לא עובר. לא עובר. אז אתה היחיד סגולה. אתה יודע, בוא נסתכל. אני מרוויח הרבה, ואם יבוא מישהו וישלם לי פי שתיים מה שאני מרוויח, אני הולך, בלי לחשוב. בלי לחשוב. בוא נספר. כל עוד זה עסק חוקי כמובן. בוא נספר לך למה זה לא קל. למה קלינגר, לדעתי, ואני לא מדבר עם קלינגר, אני לא יודע מתי דיברתי עם קלינגר בפעם האחרונה, אבל קלינגר ספג וספג, הוא הביא הצלחות להפועל חיפה. והוא שומע את הטפטופים של יואב, ואת הרעל של יואב, שהוא מטפטף לעיתונאים, מטפטף לפה, ודרך הדובר ולשם, ויואב אוכל את הלב שכותבים בעיתונים ובתקשורת, הקבוצה של קלינגר, וקלינגר הצליח, והוא אומר לעצמו, מה זה הקבוצה של קלינגר? זה הקבוצה שלי, לא של קלינגר, כל הדברים האלה. אני חושב שלעבוד עם יואב קאט זה לא פשוט, חבר'ה, זה לא פשוט, אבל הנה, כמה מאמני כדורגל היום מתקשרים אליו ואומרים לו אני רוצה לאמן את הפועל חיפה מהבכירים ויודעים דרור גם אין מה לעשות כי אין להם עבודה אוקיי מי שיש לו עבודה במקום אחר יוסי בוא נסתכל מקצועית אני חושב שהמהלך הזה טוב להפועל חיפה מקצועית גם אני חושב אני חושב שניר קלינגר מיצה את עצמו בהפועל חיפה אבל שלא יספרו לנו סיפורים אנחנו לא סיפורים לא באנו מהטניס תלוי מי יבוא גם תלוי מי יבוא אני חושב שצריך להגיע רק יובל נעים אני חושב שהוא מתאים כמו כפפה ליד להפועל חיפה היום אני חושב שטורג'מן המאמן הוא מאמן צעיר עדיין לא מנוסה במאבקי תחתית ואף אחד שלא יספר סיפורים הפועל חיפה הולכת למאבקי תחתית העונה אני בטוח בזה אני אמרתי את זה בהתחלת העונה אלא אם כן בינואר יגיע איזה רכש משדרג שניים או שלושה שחקנים שהפכו את המועדון עד אז הם הולכים למאבקי תחתית יובל נעים מנוסה מאוד וצריך המון המון ניסיון אחת הסיבות שהפועל אשקלון ירדה בעונה שעברה זה העזיבה של יובל נעים לא אני לא בטוח שזה מסתיים ככה אם אני הייתי צריך לקבל את ההחלטה אני הולך עליו הוא איש מקצוע מצוין והוא מתאים כמו כפפה ליד להפועל חיפה טוב תסביר לי למה אתה הולך עם ניר כאילו תשמע, אני באמת, אולי אני טועה שאני אומר את זה, אבל אני פה מסתמך על התחושה שלי, ולי יש תחושה שאם שחקנים בפועל חיפה באיזשהו מקום סמכו שניר עזב, זה אומר שמשהו שם כבר לא עבד. משהו לא התחבר, משהו התקלקל. וזה גם יכול לקרות אגב. נכון שזה המשימה של ניר לאחד אותם ולחבר אותם, אבל כנראה קרה משהו גדול מדי בינו לבין ההנהלה, שהוא כבר לא יכול לעשות את זה. זה לא הנהלה, זה בינו לבין יואב. אני חושב, רגע, אני חושב שאם אני הייתי ניר קלינגר, ונכון, אומרים שלא נוטשים, וגם אגב אתמול קטן אמר שהוא בכם לא היה נוטש, ואמרתי לו, אתה קטן, אתה קטן שבכם לא נטשת, ואתה בסדורה שלא תנטוש, כי יש לכם את הזהות כלשהי והמחויבות לקהל. אגב, קטן גם עמד במבחן המציאות. זה שונה, נכון, אבל זה שונה. בהצעה של גיא דמק, הרבה יותר כסף. אבל אני חושב שזה שונה שחקן למאמן. למאמן אין אוהדים, אין מעריצים, לשחקן יש. ולאכזב 5,000, 7,000 אוהדים שקונים חולצה שלך ומעריצים אותך ויש להם תמונות שלך בחדר, זה שונה מאשר מאמן. אין אהדה
לניר קלינגר. יש אולי באותו רגע נתון, הוא עובר יותר ומחות. בשנה האחרונה נהייתה אהדה לניר קלינגר. כן, אבל הוא הגיע למיצוי במועדון הפועל חיפה. אני לא מאמין, אני לא אוהב את המשפט הזה, הגיע למיצוי. כי זה בסך הכל שנה. לא, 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 רגע, שנייה, אני רוצה להתחיל משהו. והוא אומר עכשיו שאנחנו באיזה מחזור. רגע, רגע, נו. והוא לא רואה זה. במנסמך אשדוד, בעונה האחרונה שלו, שהם ירדו ליגה, הקבוצה הפסידה 17 משחקים. רגע. ברציפות. רגע, רגע, שנייה, שנייה, אני רוצה להשלים ולומר. ולעבוד עם ג'קי בן זקן זה קל? אני רוצה רגע להשלים ולומר. אני רוצה לחזור, תקשיבו, אז זה היה ווין ווין לכולם, זה היה טוב להם, זה היה טוב לו, לא היה לו צאת אחות, אבל היום הוא הגיע למצב, תשמע. אני חושב שאם אני הייתי ניר קלינגר והייתי מאמן בליגת העל, ואני ממש לא, אבל אם הייתי, והייתי רואה את כל ההתנהלות עם התורמים, ופה נקש תורם ככה, ופה בליה תורם ככה, ופה אברפרד אומר ככה, ופה סכסוך, ופה תטסים בארבע טיסות, ופה עושים ככה, ושוב, אני לא נכנס, אני לא רוצה קטנוני. ובן בסט משוחרר יום לפני פתיחת העונה. אבל כל דבר קטן, וההתנהלות, וכל הדברים האלה, וואלה, אני אומר, תראה, איפה, ודורון בן דור, המנהל המקצועי שלי, שיואב כץ מעדיף אותו על פניי. חבר'ה, זאת האמת, זאת האמת. דורון בן דור, שאני מאוד אוהב אותו, וגם יהיה פה בהמשך. הוא איש סודו ויד ימינו של יואב כץ. איתו מדבר במחצית. בושה. לא בגלל שזה בן דור, בגלל שזה לא... תגיד, רגע, בן דור, כל הכבוד לו. הוא הגיע למעמד, כל הכבוד, אני מעריך את זה. אבל מבחינת המאמן זה לא ייתכן. ברור. ואם אני ניר קלינגר, אני אומר, יש לי הזדמנות לברוח, ברחתי, ביי. ברחתי. אבל לא אחרי מה שהוא שידר. גם אם בביתר זה אותו כסף או פחות כסף. כי כסף זה לא הכל בחיים. רגע, אבל אני רוצה לסיים ולהכיר לכם טור מידיעות אחרונות מאתמול של גיא לייבה. אני אקריא את שתי הפסקאות הראשונות. כל מי שיוצא נגד ניר קלינגר עכשיו, שוכח שאין לו חוזה מובטח לכל החיים בהפועל חיפה. הקבוצה פתחה חלש את העונה, ואם זה היה ממשיך כך, רוב הסיכויים שהוא היה משלם את המחיר והולך הביתה. כי ככה זה בכדורגל. עכשיו אני פתח בסוגריים. מה? בעלים יכולים לפטר מאמנים, מאמנים יכולים לעבור קבוצה, הנה, ינקה לעוד שנייה שולח את רוטן והלך, זה מה, זה לא בסדר? ישלם כסף, או שכן או שלא. לוטון פוטר מחזור שביעי, זה לא בסדר? זה בסדר, אז מה, שזה הפוך, זה לא בסדר? זה בסדר גמור. אני אמשיך, אחרי שנים חלשות מאוד מבחינתו, יש לו הזדמנות סוף סוף לחזור לצמרת ולקבל הזדמנות בקבוצה גדולה עם בעלים שלא משחרר את כל הכוכבים שלו, כי הם דרשו רכב עם דלקן. אין להפועל חיפה שום סיכוי לשחזר את העונה שעברה, היא לנצח תישאר קבוצה בינונית שמקום שישי הוא בשבילה כמו זכייה באליפות. אני פותח סוגריים, זה הדברים של הכותב הטור, לא דעתי, כי לדעתי היא כן תהיה קבוצת פלייאוף עליון. לא תהיה לקלינגר עוד הזדמנות לקפוץ קדימה בעתיד הקרוב. ברק בכר נול בבאר שבע, במכבי תל אביב, במכבי חיפה ובנבחרת מקבלים רק מאמנים עם דרכון זר. המבקרים שלו לוקים בצביעות קשה, שימו את עצמכם בנעליו לרגע. אם אתם בעבודה בינונית, אם הנהלה שמחליפה עובדים כמו גרביים ומציעים לכם שדרוג רציני במקום שנמצא בצמיחה, מה תסבירו למנהל בנק שלכם? שהרומנטיקה והלב ימיסו את המינוס? צודק בוודאות. זה הדברים של גיא לייבה. אני לא מסכים עם הדרך. אני לא מסכים עם הדרך. מה זה עזוב דרך? אני מסתכל על שורה תחתונה. שורה תחתונה? כן. אוקיי, ולמה שעדן בן מסת עזב? אז עשו לו ברוגז ב... כי הוא שחקן, זה משהו אחר. מה זה שטויות האלה? שחקן זה משהו אחר. איזה שטויות, להפך, מאמן יותר גרוע. אגב, גם עדן בן מסת, אני אקבל את הצד שלו, כי... אז למה ניר לא קיבל את הצעד שלו? של מי? של עדן. כי אז הוא עבד במועדון. טוב, חברים, ברור שזה צביעות. ברור שזה צביעות. זה מה שאני לא מסכים איתו, סליחה. טוב, ברשותכם, אני רוצה שנמשיך בשיחה הזו ועל עוד על הפועל חיפה. ביחד עם צחי נקש, שמו עלה פה הרבה, עוד לא דיברנו אותו אף פעם בשידור. צחי הוא אוהד הפועל חיפה שנים, הוא בעלים של חברת אלמוג ציוץ טכניים, בטח שמעתם על החברה הזו. גבר. תורם בשנה האחרונה הפועל חיפה כספים, ציוד לקבוצה הבוגרת, שגם ציוד זה שווה כסף וגם לנוער. דיברנו הרבה על ניסים ביליה, אז הם יד אחת, ביחד עם עוד אחד שתורם ביחד הרבה כסף לקבוצה ומחלקת נוער. צחי נקש, צהריים טובים. צחי איתנו? צחי? צחי הוא גם מאלה שהוזכר יחד עם שלוש השמות של ביליה, סטרלינג ואברפלד, אז גם נקש ועוד אחד שהם יכולים בבוא היום לקחת את הקבוצה מידיו של יואב. תודה יוסי, לפני דקה או שתיים דיברת על קלינגר באשדוד. הדוגמה, אני אסביר לך מה השתנה. ניר קלינגר בעונה שעברה לכל הדעות היה מאמן העונה בכדורגל הישראלי, זכה בקריירה גדול. עם סימן קריירה גדול. הקריירה שלו באשדוד הייתה בצלילה. רגע, נעשה לסלם לך את צחי, כי הוא על הקו, שמענו אותו. צחי, צהריים טובים. צהריים טובים. קודם כל, תודה רבה שהתפנית אלינו וככה עלית לשידור. אגב, לא ציינתי, אבל חוץ מהתרומות לנוער וציוד ובקבוקי מים וזה, נקש גם אחראי הביאו לעסקה להשאלת בן הז'ובל, כאשר ביחד עם עוד אדם נוסף ששמו, הבנתי, פחות רוצים שפורסם, צריכתם לממן 200,000 שקל להגעתו.
אז לפני שבכלל ניכנס לעניינים שלך וביליה ואברפלד וכל מה שקורה ביניכם לבין יואב כץ, איך אתה קוראת הפועל חיפה רואה את הסיפור הזה עם ניר קלינגר? טוב, בוא נגיד ככה שאני רואה את זה משני צדדים. צד אחד, בתור רועד, אני לא יכול לבוא ולהגיד שאין בי איזה קר שהוא בא בנטש. אבל צד שני, בתור אחד שנמצא במערכת ועמוק מאוד בשלושה חודשים האחרונים, יש לי המון הבנה אליו, במיוחד בתור אחד שהוא בעל הבית לעובדים, שאני חושב שההתנהלות פה היא קצת לקויה בחסר בקטע הזה. ההתנהלות מצידו של קאצה, מתכוון. זהו, אני לא כל כך רוצה להרחיב על זה, כי אני באמת לא רוצה... לא, בשביל יוסי דור אתה הרחיב קצת אולי. תאמין לי, אני יודע הכל, דרור. אני יודע הכל, ואני גם יכול להבין את ניר, אבל אני לא מסכים עם הדרך. זה מה שאמרתי. כן, אבל שיש סוגיות משפטיות, ומן הסתם ניר קלינגר התייעץ משפטית. ועם הדרך אתה לא יכול להסכים, אני מסכים איתך, כי בתור אוהד גם אתה אוהד. זה הכל, אנחנו כולנו אוהדים, וכאוהד אתה מדבר מהלב. אבל יש פה עוד דברים, ואתה יודע אותם, שאין מה לעשות, ההתנהלות, דרך ההתנהלות כיום במועדון הזה, היא בעייתית, היא פשוט בעייתית. פשוט בעייתית. וזה לא, בוא נשים את הדברים על התשוטה. תגיד לי צחן, אני יכול לשאול שאלה? אני לא מדבר לא על העובדים, לא על המנכ״ל, לא כל אחד שמקבל כסף ומשכורת, הם עושים את עבודתם על הצד הטוב ביותר. עם ראש המערכת, הבעל הבית, יש בעיה, יש בעיה. יש פשוט בעיה. צחי, בעניין הזה. להתנהל, הדברים לא זזים. התרומות שאתה צריך להעביר למועדון הזה כדי שדברים יתנהלו, הם תרומות כבדות מאוד, וככה המערכת הזאת נראית, תשמע. צחי, בעניין הזה, אתם נכנסתם קצת לעניינים, אני יודע שאברפלד נכנס עמוק בפנים. ביליה, אני מכיר אותו הרבה שנים, אני לא יודע אם אתה מכיר אותי, צחי, מהתקופה שאני הייתי בהפועל חיפה, אבל אתם ניסיתם לשנות, מנסים לשנות, ולדאבוני... הם תרמו למעלה מחצי מיליון שקל העונה. וזה מכובד מאוד מאוד מאוד, אבל אתם את ההתנהלות, את דפוסי ההתנהגות וההתנהלות של יואב כץ, אתם לא הצלחתם לשנות, וזה עצוב מאוד. ככה אני רואה את זה. נכון, בגלל זה אנחנו מרימים מידיים, ובגלל זה ביקשתי לעלות לשידור. רגע, אז אתם מרימים או הרמתם? חיכיתי לשמוע מזמן. אני וניסים מספיקים את כל נושא התרומות, אי אפשר להמשיך ככה. אנחנו מרגישים, תראה, הגענו למצב, לא שמעתם השנה לא על מים, ולא על הפקות כביסה, ולא הכל, תבדקו, כל חודש מגיע למועדון. זה בזכותכם, בזכותכם. צריך מכונות קרח, יש מכונות קרח, צריך כלכלים, יש כלכלים. איפה עזרה בלהביא שחקנים, איפה הטסת שחקנים, איפה בתי מלון לשחקנים. רגע, אבל תגיד צחי, השחקנים זה עזרה או שזה בעצם אתם קניתם את הכרטיס? אני מסקרן עוד מאז. לא, לא, זה עזרה למועדון. אז הכרטיס שייך למועדון, הכרטיס לא שלו שלכם. הכרטיס שייך למועדון. אוקיי, זאת אומרת אם הוא ימחר... רגע, בעניין הכרטיס, כי עוד פעם זה הכל... סתם הערת סוגריים, כי הייתי סקרן פשוט. מה זה, לא שמעתי? לא, אני אומר, זה סתם מסקרנות, ברור לי שזה לא... אתה מדבר פה על הכל, על מקשה אחת, זה ועוד זה ועוד זה. רגע, אז לא ברור לי, הם עוזבים, אתם עוזבים סופית, זהו? אנחנו, אני וניסים מרימים ידיים, זהו, אנחנו לא מסוגלים לשנות. אנחנו החלטנו, ואני אתן את זה בקצרה, החלטנו לקחת את מחלקת הנוער ולעזור לה. תקשיב, כשהגענו לשם, אנחנו פשוט הזדעזענו. הזדעזענו, שבועיים לפני פתיחת הליגה אין ביגוד משחק, אין מספיק כדורים להתאמן, אין ציוד חסר, שחקני חריגי גיל עוד לא חתמו, קלקרים לשתייה, ציוד לחופשים, אין. הייתם, עליתם על המגרש בקריית חיים, ראיתם איך הוא נראה? הלכנו, נתנו מכספנו האישי, כולנו הצלחנו להביא ביגוד, הכל, תראו איפה הנוער נמצאים היום. אני רוצה להגיד משהו, תשמעו. אותי זה מעצבן, כי כמה אנחנו כאן... גם אותי. אני רוצה רגע להסביר למה זה מעצבן אותי. אנחנו שומעים בלי סוף פרשן הכדורגל, מהצעירים אל הבוגרים והמבוגרים, אלה שבאמת יכולים ללמד אותנו ואת כולנו איך עושים את זה נכון, על העניין של תשתיות, ועל נוער, ומאיפה הכל מתחיל. ובאים חבר'ה, שהם לא איזה עוזים וחולמים בהקיץ, באו והוכיחו את נאמנותם, את הדתם. את הסבלנות שיש להם, הם באו ואמרו אוקיי, יואב כץ בוטח בנו, נעשה את זה לאט לאט, נעזור ככה בלי שאנחנו הבעלים של הנוער. מהכסף של הבית שלהם. מהכסף הפרטי שלנו נעזור כדי להוכיח נאמנות ורצינות. יש לנו כסף, יש לנו גב, אנחנו אנשים רציניים, אבל כשגם זה קורה והם סבלניים, וגם אחד משלהם בתוך המערכת, כל זה לא מספיק כדי לקבל מיואב כץ את ברכת הדרך. חבר'ה, קחו, אני סומך עליכם, אתם באים מכוונה טובה, תאורה אמיתית, קחו, תעשו טוב לנוער שלי, והוא לא מוכן. אז יש כאן בעיה, וזה כבר נגלה שנייה, לא נגלה ראשונה, אז יש כאן בעיה חמורה, אז יש כאן בעיה חמורה. את הנגלה קודמת, יש כאן בעיה חמורה. אנשים רק מחפשים לברוח מהכדורגל, באים פה חבר'ה טובים,
רוצים לתרום מזמנם ומכספם, והם מקבלים תשובה של שתי אותיות סימן קריאה, לא סימן קריאה. למה? למה האטימות הזו? אתה מקבל יותר גרוע. רגע, רגע, אני רוצה להגיד לך מה אתה מקבל יותר גרוע. וזה הבעיה הכי גדולה שלי. אין לי בעיה שיגידו לי לא, אני ממשיך לבד. הבעיה היותר גדולה היא שבוא תשים כסף ולא יקרה כלום. אני לוקח את הכסף לכל אליי לבוגרת. בואו, אתם תשקיעו מגרשים, כדורים, הכל, תשקיעו. אנחנו נתנו הצעה לבנות. מה קורה? רוצים את כל ההקצבות למי? למחלקת הבוגרת. זה לא עובד ככה, זה הזוי, זה הפך להיות הזוי. בואו תתרמו, בואו תתנו את זה, בואו תתנו ככה, בואו תתנו, די. אתה לא יכול להשפיע על כלום. אתה יודע, אני כל כך שמח. אני שמח שאתה על הקו, איציק, אני שמח שאתה על הקו, כי אני מדבר, ואני מדבר הרבה זמן, דברי ביקורת, ביקורת חריפה על יואב, בנושאים האלה של הניהול וההתנהלות. ואנשים, יש כל מיני כלומניקים שאומרים, אתה שנאתי יואב, יש לך אינטרס נגד יואב, אתה עבדת עם יואב, הוא זרק אותך וזה. אני עבדתי עם יואב לפני 10 שנים, ובאתי במטרה לעזור להפועל חיפה, לא הייתי צריך את הפרנסה הזאת, זה לא כמו בתקופה שעבדתי עם רובי במשרה מלאה, יש לי את העסק שלי, ואני מתפרנס ברוך השם בכבוד, באתי לעזור בכיף להפועל חיפה. אבל ראיתי בתקופה קצרה של חצי שנה שעבדתי איתו התנהלות, ועד היום אני רואה, וזה מה שמפריע לי, אין לי שום אינטרס, לא מעניין אותי שום דבר, אני אוהב את הפועל חיפה, אני מת שהקבוצה תצליח, אבל עם ההתנהלות של יואב, בלתי אפשרי, אין מה לעשות. וחבל שכל פעם מתפנה מישהו, החבר'ה של נקש יוצאים מן הכלל, לפני זה היה מודי ברון שניסו לעזור, אני מקווה שלא יעבור עוד, שיתנו עוד אורח חיים. תגידו לי, אתם יכול וחייב להגיד. החבר'ה האלו מסוגלים להחזיק, השלושה האלו שהוזכרו, מסוגלים להחזיק כלכלית את הפועל חיפה עם יואב כץ. כן, ברור. רגע, צריך לתענה אתה בעצם, אני נהיה במקומך. זה לא רק אנחנו השלושה, אבל אם אחר יואב קצת את המפתחות, אתם יכולים... נתנו לו הצעה, אני לא נכנס עכשיו רק להחזיק את הפועל חיפה, באמת יואב לא רוצה לשחרר את הפועל חיפה. לא, אבל זה סתם שאלה. מדברים על מחלקת הנוער. אני מעריך שיואב קץ מביא כל שנה מהבית באזור ה-2 מיליון דולר. אתם יכולים לעמוד בזה? אני לוקח אותה, אני רוצה את ההקצבות למחלקת הנוער. אני וניסים לוקחים אותה, מקימים פה מגרשים, עושים פה אימפריה. לא מדובר רק על מחלקת הנוער. יכולים להביא עם שפן. לא 2 מיליון דולר, יכולים גם להביא יותר. אני לא צריך מיואב כלום, אני צריך את ההקצבות. יש להם בתו היסטרלינג. אני אעביר לכם את ההסכם, אתם תהיו בהלם, מה הסכמנו להעביר. אבל יואב אומר, מה? תביא לי את ההקצבות. חבר'ה, זה לא עובד ככה. שימו לב, רגע, אז במקרה, רגע, צחי, יש לי כאן, צחי, יש לי כאן, צחי, תקשיב, רגע. ואנחנו באים מהלב, וזה הכל כולנו, אתה יוסי, אני, מיליון אוהדים שיש פה בחוץ, באים מהלב, וזה הבעיה, אז כל הזמן אפשר למשוך אותנו. אני רוצה את עיקרי ההסכם שהוצא ליואב כץ. מחלקת הנוער תעבור לניהול מלא ובלעדי של צחי נקש וניסים ביליה ושות. יוקם חשבון נפרד בבעלות צחי וניסם, וכל האחריות הכלכלית תובל על חשבון זה. הציוד, המתקנים, המאמנים וכל דבר שקשור למחלקת הנוער ישולם באחריות השותפים. כל חוף שיש למועדון מחלקת הנוער עד את החתימה יהיה באחריות יואב, ושם ועלה באחריות השותפים. השותפים מתחייבת להעסיק עובדים ולשלם את כל הזכויות שלהם יום החתימה, גם אם קיים חוסר לפני החתימה. יש פה עניין של תשקיע, המחלקה תשקיע באצטדיון, בפיתוח מגרשים ומשרדים ותאורה ותצא בהוצאות האצטדיון. יש פה עניין של תנאים, של מאיזה גיל מחתימים, ועניין של גם לשפות את הפועל חיפה הבוגרת אם שחקן מנוער יעלה. יש פה הסכם שעזוי מי שאומר לו לא. אני קראתי את כל ההסכם, עזוי מי שאומר לו לא. צחי, שאלה לי אליך. כן. מה הוא ענה לכם? אין בעיה, תשאירו לי, אני אגיד לך זה פשוט מאוד. זה אפילו מצחיק אותי. ההקצבות יישארו אצלי אצל הבוגרים שהם מיועדים למחלקת הנוער. אנחנו ביקשנו רק מה שצבוע למחלקת הנוער, שלא יהיה ספק לאף אחד. ואתם תשלמו את כל הדברים, תיקחו את כל הדברים, וזה הכל, תנהלו אותה. כל כך כואב לי, אתה יודע, כמה כסף מתבטאות ההקצבות? אתה יודע, ומה מצחיק, שאני שומע את יואב בטלוויזיה ויש לו ביקורת, מלא ביקורת על הכדורגל הישראלי, זה שיח חוצפה. לי כל כך כואב, כאחד שגדל מגיל 6 במחלקת הנוער של הפועל חיפה, שאני יכול להגיד לך שגם אז לא היה הרבה כסף עד שרובי שפירה הגיע, אבל היה סדר, היה חינוך, היה משמעת, היה, אתה יודע, זה היה שם דבר בכדורגל. הפועל חיפה, מחלקת הנוער, זה מקום שייצר המון שחקנים גדולים. יוסי, אתה היית במגרש בקריית חיים. לצערי, הרבה זמן לא הייתי, הרבה גורמים במועדון דיברו איתי. בוא תעשה איתי סיבוב, למה אין מגדלי תאורה, אתה יודע? לא. אתה חושב שאין מי שיתרום? איך אני בשבילך שנה הבאה יתרמו מגדלי תאורה? אתה יודע מה הבעיה שאין? לא. מי שלם? לא את המגדלי תאורה, מי שלם את החשמל?
ילדים בחמש וחצי מפיקים לשחק. אני רצתי ביום שבת עם גרביים למגרש, אתה יודע, כדי לא לקבל הפסד טכני. אני יודע, כן. כי הקבוצת הנוער היא מקום ראשון. את זה אני יודע, כן. אז נראה לך הגיוני? אני חושב שהפועל חיפה עם יואב כץ אין לה עתיד. אני לגמרי מסכים. אני חושב שלקבוצה ומועדון כמו הפועל חיפה, בלי מחלקת נוער טובה, אין לה עתיד. נכון, זה מה שאני אומר. להפועל חיפה במתכונת הנוכחית אין עתיד. אם יש חבר'ה כאלו טובים שרוצים לקחת את מחלקת הנוער, אני לא מבין על כמה מדובר. ניסן, הפועל חיפה נשנה עכשיו על הבסיס של האליפות של הפועל חיפה במחלקת נוער. כמה הקצבה מהמוסדות לקבוצות הנוער, כמה כסף זה מתבטא שיואב כץ רוצה את זה לעצמו, בכמה כסף זה מתבטא? בסדר גודל של בינתיים, מה שאני ראיתי, 600-700 אלף שקל, וזה עוד שהנוער לא עלו לליגת העל. אני במקומכם הולך על המהלך הזה, גם בלי ה-600 אלף, ולפחות בשנה הראשונה או בשנתיים הראשונות, בשביל לקחת את הפרויקט הזה, ואחר כך לא תהיה לו ברירה, הוא יצטרך לתת לכם את הסכום הזה. אנשים פה לא פריירים. ניסן, זה גם אנשי עסקים. ניסן, זה עקרוני. מה אתה חושב שצחי נקש זה פרייר? שניסן ביליה זה פרייר? הם באים מאהבה למועדון, הם באים מאהבה לילדים. ה-600,000 זה הרבה כסף, אבל בשביל להציל את הפועל חיפה העתידי, זה עניין עקרוני. העניין עקרוני זה יותר לדאוג לעתיד הילדים, להתפטר על המעלה הזה. אתה טועה פה, אז אני אסביר לך, רגע, אני אסביר לך את הטעות שלך, אני אסביר לך את הטעות שלך, זה לא עניין של עקרוני או לא עקרוני, אני אסביר לך מה קורה. אם אני תלוי ביואב קאט, אז אני תמיד תלוי בצ'קים שלו לחשבון מים, שאני לא רוצה להגיד מה קורה איתם. אני תלוי בזה שישלמו משכורות, אני תלוי בכל, אני לא יכול לעבוד תחת יואב. כי אז אני תלוי, לא לא, תעשו חשבון נפרד, פעילות נפרדת, ותנו לו את ההקצבה. אני התחננתי לג'ומה שישחררו סחורה, אני נתתי שם 50 אלף שקל, אתה יודע, כדי שישחררו סחורות, לא, שחקנים, לתרום בית השבת הזאתי, השבת הזאתי, טוב, מה עושים, טוב, אי אפשר לחפות לזה. פועל חיפה, בושה, פועל חיפה, אני לא רוצה לזלזל במועדונים אחרים. זה לא הכל אתנו, אין סיכוי לזה להסתער, ואני אגיד לכם עוד משהו לגבי הפועל חיפה בוגרים. חיה משנורר אחד גדול. תקשיב, יואב אומר שמשקיע 2-2.5 מיליון, אנחנו שמו 0.5 מיליון, אנחנו 25% מההשקעה שהוא שם און עצמי. איפה סי שיהיה לנו? בואו, זה גם קשור לבוגרים. אני צריך, אני כמובן, אני כמובן, אני מבין שכל מה שאתה אומר זה כמובן גם דברים שמקובלים פה אחד עם ביליה ואברפלד, אתם ביחד. אני, אברפלד יגיד את דברו, אני לא יודע, אני מדבר על ניסים ואלה שמשתני נמצאים כאלה שרק תרמו, אין להם אפילו שום צי במועדון. אתה אמרת שאתה ובילי עוזבים, אברפלד נשאר בפנים כרגע, נכון לעכשיו מה שאתה יודע? אברפלד עובד של המועדון. בסדר, יכול לעזור כרגע. אברפלד ילד גדול, אתם תשמעו מה שיש לו להגיד עוד יומיים, הוא יחליט בעצמו מה הוא רוצה לעשות. דעתכם כמובן ברורה, אבל אני לא יכול להחליט לאדון אמיר, אני חושב שאדון כמו אמיר לא מצאו בכדורגל המון שנים. יש אנשים בהפועל חיפה מדהימים, חבר'ה. אוקיי, לפי מה שאני מבין, אברפלד צפוי לעזוב גם בסוף החודש, ככה אני מבין. והנה, גם צחי ככה לא אמר את זה, אבל מה שאני מבין, ומה שאתם מדברים, דולב, ומה שאני מבין, אז כאילו האונייה, אתה יודע, האונייה שהרים את הפועל חיפה והייתה חלק מההצלחה בתקופה האחרונה, נוטשת, וזה לא נוטשת, עוזבת בצדק. גילוי נאות, אני אגיד לך משהו. גילוי נאות, כן, תן לי גילוי נאות. לא, אני אגיד לך משהו. לא, תגיד גילוי נאות. לא, תגיד, באת להגיד, תגיד, אל תתחרט, תגיד. אני אגיד לך משהו שמאוד מאוד קינאתי בשחקנים של הפועל חיפה בשנה שעברה, כי לי, שהייתי כל כך הרבה, לא היה את זה. פתאום אני שומע, זה מלון, פה, שם, נוסעים לפה, נוסעים לתנאים, לא חסר כלום. אני פתאום הם נראים כמעט כמו מכבי חיפה. לא, עזוב אותך מכבי חיפה, גם לה יש את הצרות שלה, עזוב, לא בתחום של התנאים. כן, נו. אבל באמת, כאילו, אני רוצה להגיד לך שקינאתי בהם, כי לי לא היה את זה, לא היה לי את התנאים שהם היום, אתה יודע, קיבלו, וכואב לי עכשיו. זה גילוי נאות. עזוב את הגילוי נאות. נו, תגיד. ומצד שני, היום מאוד כואב לי. אני פחדן. מצד שני מאוד מאוד כואב לי שעכשיו החבר'ה האלה, החבר'ה הטובים האלה, עוזבים. עוזבים. כואב לכל טוב, זה באמת לכדורגל הישראלי בכלל. אני רוצה ברשותכם, אמנם צחי מייצג גם אותו, גם את ניסים, הוא טוען את אברפלד לא, אני טוען שכן, אבל אני רוצה בכל זאת גם לתת את המקום והביטוי לטקסט שהעביר לנו ניסים אברפלד, ניסים ביליה. צחי, שים לב. בשנתיים האחרונות הייתי חלק מהמעגל הקרוב של הפועל חיפה ממקום של אהדה נטו לאהבת הילדות עליה גדלתי. נתנו מענה לכל פנייה של כל אוהד
ביציע לכל הפצינאי, לשחקן, למאמן ומנכ״ל. העונה הדברים קיבלו משני תוקף, ומלבד הקבוצה הבוגרת התגייסנו עם צחי נקש לתת רוח גבית גם לנוער והילדים של הקבוצה, והתוצאות ניכרות בשטח. לצערי מצאתי את עצמי תקוע במקום בו אני לא מצליח להביא את השינוי בגלל מגבלות המנגנון והמערכת. ברור לי שבעל המאה הוא בעל הדעה, אבל מן הראוי שגם מי שתורם לא מעט מאות דעתו תקבל משני תוקף. ברור לי שלא אלמן ישראל ואחרים ימלאו את השורות. מאחל רק בהצלחה לפועל חיפה, לבעלים והמנהלים. וחברים, זה משפט פרידה, זה טקסט פרידה. אנחנו חייבים לשמוע איזושהי תגובה של יואב קאץ או מישהו מהמערכת. יואב, יואב, כי לי זה מאוד עצוב, אני מאוד מתעצבן על כל מה שקורה, בלי שום קשר לניר קלינגר ומה שאני אמרתי. טוב, אז תקשיבו, אנחנו לקראת מסורת, נהיה כאן עם תגובה של אורן סטרלינג, מנכ"ל הפועל חיפה. צחי, תשמע, אם היה לי עכשיו זמן, גם הייתי מקדיש לך שיר, אנחנו נעשה את זה בסוף השעה, כי מגיע לכם. זה לא משנה, לא בשביל השיר, אני פה רק דבר אחד. אני רוצה משהו אחד להגיד לך. נו, כן, בבקשה. אני רוצה להגיד משהו אחד, לפני שאורן ויואב וכולם מגיבים. כן. אם הם יגידו שאנחנו לא תרמנו, שידע דבר אחד. יש לי כוונות לכל דבר. הם לא יגידו, את זה הם לא יגידו. אני בן אדם שמסודר מאוד. אוקיי, חבר'ה, אני לא באתי במקום של להשמיץ, אני באתי במקום של לשנות. עכשיו זה תלוי בהם כבר. שימשיכו הלאה, אנחנו מתקדמים. צחי, אני רוצה לקוות שאנחנו נמשיך להיות אתכם ביציעים כאוהדים, כי האהדה... אני קניתי מינוי ליהלום, שני מינויים. יפה. אני שילמתי מכספי מינוי ליהלום, לא קיבלתי, חבר'ה. לא קיבלתי, אדם להגיד לי שהייתי לוקח כרטיס לכסף חינם, הנה אני אומר לכם מה לקחתי חינם, ומה קניתי. איך שהתחילה עונה, שתי מינויים קניתי, בכספי יש קבלה. אם תראה את יואב קאץ עכשיו, מה תגיד לו? מה? אם תראה עכשיו את יואב קאץ, מה תגיד לו? שניכם במעלית, עולים ביהלום. אין לי מה להגיד, שיהיה לך בהצלחה, מה? אני כבר אין טעם לדבר. אני מטה שם כשיואב נמצא, ואני מטה אם יואב לא יהיה שם. אני לא יודע פה אין חיפה בדם. אני למשחקים יבוא, זה הכל. תמשיך, זה חשוב. ביום ראשון אני אהיה במשחק, יחד עם ניסים, אני מאמין. לנוער אני אלך לראות, אבל גמרנו להיות הכספומט של הפועל חיפה. צודק, בכל מילה. צחי נקש, אנחנו מודים לך מאוד. ואני חושב שגם אפשר להגיד אותה, ואני חושב, צחי... רגע, ואני גם חושב שאפשר בשם האוהדי הפועל חיפה, אולי לא אני, אולי יותר יוסי, אבל להודות לך ולביליה על התקופה ועל כל התרומה, כי עשיתם קצת כיף. יש להם חלק גדול גם בגביע המדינה. אז אם בהפועל חיפה, והבעלים לא הודות לכם, אז אנחנו כאן נודה לכם על השירות הנהדר שעשיתם לשחקנים ולאוהדים. אני דו... תן לו לענות. צחי, אין לי מה להגיד, יוסי, אמרתי את הכל, אני... אז יאללה, אז אנחנו נסיים וניפרד בבית הזה. אתם יודעים מה עשינו, אני מקווה מאוד שהפועל חיפה תוכל להתקדם הלאה, אני מקווה מאוד. תודה צחי, שבת שלום. שבת שלום, ביי. משהו קריטי שאנחנו יכולים... קריטי, אני שונה, אני לא מסכים עם שלושתכם שהודיתם לביליה ולנקש. למה לא הודות להם? אז בוא אני אגיד לך. הם עשו וכל הכבוד להסיר את הכובע בפניהם. אבל, ואתה יודע, אני לא אגיד, אני לא אתאמם ואני אגיד שהדבר שאני הכי שונא זה להגיד צדקתי. אבל אני אוהב מאוד להגיד צדקתי. ואמרתי לביליה שזה מה שיקרה וזה יהיה הסוף. והם, ולמה, ואמרתי את זה ברדיו, ואמרתי לכולם, אבל למה לא להודות להם? כי הם העריכו באופן מלאכותי את השלטון של יואב קץ בפועל חיפה, אולי בעוד שנה, שנתיים, יכול אבל שנייה, אבל פה אתה מדבר כבעל עניין וכבעל אינטרס. איזה אינטרס? שיואב קאץ יהיה בפועל חיפה. נו, אבל זה שוב אינטרס, כי הניהול. כניהול, נכון. לא משנה, אבל שים את זה רגע בצד. תקשיב, האהדה יכולה להיות בעד ונגד. אתה, יש לך אהדה נגד יואב קאץ, וזכותך. כמו הרבה אוהדים ביציע, זה זכותך. אוקיי? אבל זה לא קשור לעובדה שאפשר להודות להם על מה שהם עשו ותרמו. מודה להם, זה מודה להם. זה מה אמרתי. מודה להם. אבל אני אומר שהשורה התחתונה, זה שבכל טוב, לא בטוח שזה טוב. יכול להיות שבטווח הארוך... הם באים ממקום טהור והם צדיקים, הם צדיקים. אז רגע, מישהו שהוא צדיק ותורם ונותן, לא מגיע לו מילה טובה? מגיע להם מילה טובה גדולה מאוד. זה שזה כסף שבסוף ירדתי מיון. ואני עכשיו יכול לעצור ולהגיד משהו. אתה אמרת שאני סוג של מגן על יואב קאץ. אני לא מגן על יואב קאץ. אני אומר מה שאני מרגיש. לפני הכל אני נולדתי עם דם אדום של הפועל חיפה, ואני חושב שמה שניר קלינגר עשה, זה מה שאני אומר, אין לי פה אינטרס ואין לי כלום, תאמין לי, זה שאני יושב פה, לא הייתי צריך לשבת פה, ודולב יודע,
אני אומר את מה שאני מרגיש ומה שאני חושב. אני חושב גם קלינגר לא יצא טוב מהסיפור. זה מה שאני אומר, אני לא מגן על יואב כץ, ואני יודע שזה מאוד קשה לעבוד עם יואב כץ, אבל מה שניר קלינגר עשה, אני התאכזבתי. אוקיי, אבל אתה עדיין בשורה התחתונה, אבל אולי מבין אותו. מבין אותו קצת. אתה עדיין במה שנקרא עידן התמימות, כמו את כדורגל, אבל אנחנו מדברים על כדורגל כמקום עבודה כעסקים, ואין מה לעשות. חייבים פרסומות. בסופו של דבר זה עסקים, יוסי. חייבים פרסומות, רק נזכיר שאנחנו נמצאים בשידור חי כאן מפרשקובסקי, חיפה, ויש להם כאן יום מיוחד עם מבצע בלעדי לעובדי מדינה וכוחות הביטחון. במסגרת המבצע, תוענק כתבה בגובה עד 100,000 שקלים, וכן לרשות הרוכשים יועמד מסלול מימון ייחודי המאפשר להם לשלם בממד חוזה 300,000 שקלים בלבד, והיתרה בתנאים מיוחדים רק להשלים בסמוך למועד קבלת המפתח לדירה החדשה. עשרות משפחות כבר בחרו פרשקובסקי בחיפה, עכשיו זה הזמן שלכם, עובדי מדינה ואנשי כוחות הביטחון. עוד מידע על הפרויקט אפשר כמובן לחפש בגוגל, פרשקובסקי חיפה, ואנחנו גם בהמשך נרחיב עוד על הדירות ועל הפרויקט הזה שאנחנו כאן מתארחים בו היום בנווה שאנן בחיפה. פרסומות, ומיד חוזרים לפאנל שלנו עם עוד הרבה נושאים, וכמובן גם מכבי חיפה, פרד רוטן, מו הלך, עדיין כאן בישראל. רוטן יהיה לקווים ביום שני נגד הפועל תל אביב. האם זה סוף סוף יהיה משחק האחרון? הם צריכים להגיד תודה להפועל חיפה, קיבלו שעה שקט. בזכות הפועל, בזכות הפועל. מכבי חיפה נצחת. כן, לכל אוהדי הפועל שתמיד בוכים, שדברים תמיד על מכבי, אז 45 דקות רק על הפועל. ועוד לא סיימנו, יש לנו עוד תגובה מהפועל חיפה. וכל אלה שבחרו היום מוותרים על זה. פרסומות, כבר חוזרים. בחסות, פינוי בינוי, רק נקסט אורבן. נקסט אורבן, החברה המובילה בצפון להתחדשות עירונית. התוכנית משודרת בחסות. מהיום ההמבורגר של בלק מגיע אליכם עד הבית. שירות משלוחים חדש של בלק. להזמנות חייגו כוכבית 3538. בלק, אל תתאפק. הפאנל של רדיו חיפה. כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. בחסות פרשקובסקי בחיפה, במבצע ענק לעובדי מדינה וכוחות הביטחון, עם הטבות עד 100,000 שקלים לדירה חדשה בשכונת העתיד של חיפה, כוכבית 3220. בראשון, רגע, מה זה? בשני, זה גם ראשון וגם שני? אוקיי, תקליט. ראשון ושני של כדורגל חיפאי ותל אביבי? זה יכול להיות השני! 2-0! בראשון, הפועל חיפה נגד מכבי תל אביב. ובשני, הפועל תל אביב נגד מכבי חיפה. ברגל ימין, עובד! ראשון שני של כדורגל חיפאי ותל אביבי. לשידורים ניתן להזין ברדיו, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. יש דברים שאפשר לשמוע רק בספורט של רדיו חיפה. בחסות מורג נכסים, תיווך שיווק וייעוץ בנדלן. רדיו חיפה. מה יש? מה קרה? יש פה השתלת שיניים מורכבת מאוד מאוד. השתלת השיניים שלך גורמת לכולם לצקצק? כנראה הגיע הזמן לפנות למרפאות דוקטור יגאל בלן, לעבור ברוגע השתלת שיניים מלאה גם במקרים מורכבים ולהחזיר את החיוך לחיים. דוקטור יגאל בלן, 1-800-302-301, 1-800-302-301, דוקטור יגאל בלן. מכבי הנטר חיפה פותחת עונה חדשה בהיכל רוממה. בואו נדחוף את מכבי במסע המאתגר שלה בחזרה למקומה הטבעי בליגת העל. רכשו עכשיו מנוי ב-200 שקלים. פרטים ב-077-208-777 או ייכנסו לאתר הרשמי של מכבי חיפה בכדורסל. בעמית סטור, רק עכשיו ורק לעשרה ימים. בעמית סטור סייל, כל החנות ב-40% הנחה על הפריט השני. בעמית סטור סייל, מגוון ענק של כלים חד פעמיים ופתרונות אירוח ב-40% הנחה על הפריט השני. אל תפספסו. בעמית סטור, חיפה, מסילה 22 תל חנן, קריות, מתחם ביג וקרמיאל, קניון חוצות, למעט מחלים, תבניות נייר ואלומיניום. איך אנשים לוקחים ביטוח משכנתה בבנק בלי לבדוק קודם בביטוח ישיר? זה נורא יפה לסמוך על אחרים בעיניים עצומות. לא עדיף פשוט לפקוח עיניים, להתקשר לביטוח ישיר ולראות שאתה יכול לחסוך ים כסף? סתם רעיון. לקוחות כל הבנקים, לקחתם משכנתה בבנק ולא הציעו לכם ביטוח משכנתה של ביטוח ישיר? חבל. ביטוח ישיר מתחייבים לתת לכם את המשתלמת ביותר לביטוח משכנתה לכל החיים. התקשרו עכשיו. 3-5 ביטוח ישיר. IDI, חברה לביטוח. בשניות הבאות אתם עומדים לעבור למימד אחר.
מימד, החברה המתמחה בשיווק ובשירות למכונות צילום בצבע ובשחור לבן, מכשירים משולבים, מדפסות ופקסימיליות. מימד, המשווקת של היצרנים המובילים בעולם. מימד, שירות מקצועי ומעולה. מימד, למעלה מ-30 שנות ניסיון. מימד, צילום והדפסה במימד אחר. www.mimad.co.il להזמנות חייגו 852-9990. בחסות נקסט אורבן, החברה המובילה בצפון להתחדשות עירונית, המחדשת עבורכם את מתחם פייזר בשכונת נווה שאנן. התוכנית משודרת בחסות מהיום ההמבורגר של בלק מגיע אליכם עד הבית. שירות משלוחים חדש של בלק. להזמנות חייגו כוכבית 3538. בלק, אל תתאפק. פאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. 12:48, אתם על הפאנל של רדיו חיפה, אנחנו בשידור חי מפרשקובסקי חיפה, עוד מעט גם נדבר על זה, אבל לפני הפרסומות היינו כאן בשיחה ארוכה עם צחי נקש מקבוצת ביליה, נקש ושוט בעם, החבר'ה שבאמת תרמו ועשו עבור הפועל חיפה, והודיעו על סיום דרכם. זה מצחיק, חבר'ה, אנשים שתורמים ועוזרים הודיעו על סיום דרכם. מעניין לראות אם אברפלד גם כן, גם הוא יעזוב את הספינה בסוף החודש. ונאמרו פה הרבה דברים, דברים אפילו קשים על ההתנהלות של הפועל חיפה ויואב קץ, ואנחנו ביקשנו, הצענו לפועל חיפה כמובן להגיב לדברים, ואיתנו נמצא על הקו מנכ"ל הפועל חיפה אורן סטרלינג. אורן, צהריים טובים. אורן? אורן? כן, כן, צהריים טובים. צהריים טובים. רגע, אתה ממהר לאנשהו? כי אמרו לי שאתה צריך להיכנס לפגישה, שאתה בלחץ. בוא נגיד, בכניסה לדלת. אז אתה יודע, הבמה היא שלכם, אתה רוצה להיכנס, אנחנו לא, לא בכוח, אבל נשמח לשמוע תגובה. בבקשה, מה השאלה? אין לי שום שאלה, אבל נאמרו פה דברים קשים, ואנחנו רוצים לתת לכם את האפשרות להגיב. אולי הוא לא שמע את הדברים. אולי הוא לא מודע לזה שצחי נקש וניסים ביליה הודיעו שהם עוזבים. שמעתי, השמיעו, התקנו. מה שיש לי להגיד רק על צחי וניסים וכל החבורה, באמת האנשים באמת נדירים וטובים, אני אגיד להם בארבע עיניים, כפי שדיברתי עם צחי לפני שהוא עלה לתוכנית, אני לא רוצה להרחיב, אני רק מאמין במושג ש... ושוב פעם, אני לא אומר שום דבר כנגד האנשים האלה, שמי שבא לתרום, תורם, ואנחנו מחבקים כל אדם שתורם למועדון, אבל את שאר הדברים אני אגיד לצחי וגם לניסים, כל אחד ביחד ולחוד, בארבע עיניים, או בשש. תשמע, אני מניח שהיית מעדיף שהדברים שהם אמרו לא היו נאמרים, ואני גם, וגם לא סתם, זה פעם ראשונה שצחי דיבר בשידור כאן אצלנו, בכלל בתקשורת. יכול להיות שאתה יודע, הוא הגיע לאיזשהו מין, אם לפני שבועיים או שלושה הוא אמר שאין סיכוי שהוא מדבר, ופתאום הוא דיבר, ולא דיבר, זימר, אז אולי באמת היה איזשהו משהו ששבר את קשה. אני מכיר צחי שנים רבות, וכמו שדור אמר, הוא מכיר את ניסים וגם אני שנים רבות. מה שלי יש להגיד, או לשמוע, או להשמיע, אני אגיד להם את זה בצורה אחרת, לא ברדיו, לא בתקשורת. אין בעיה, אבל אתה, אבל כאדם, אבל כאדם, אין בעיה, אני מכבד את זה, אבל... לכן על זה ביקשתם תגובה, הגבתי. לא, רגע. אם יש עוד דברים מעבר, בואו נמשיך. בבקשה, האם אתה, כאורן סטרלינג, יכול להבין את המהלך הזה שלהם, או שאתה אומר, אני לא מבין מה קרה פה? אבל אמרתי... זה לא תגובה, להם תגיד מה שאתה רוצה, אני שואל אותך אתה. האם אתה מופתע, אתה לא מופתע, אתה... לגבי ניסים ביליה, צחי נקש, הגבתי. אם יש דברים מעבר, בוא נמשיך. כן. איתם אני אדבר. אז עוד שנייה נעבור לשמוע את דעתך על כל סוגיית קלינגר, אבל אני רוצה לשאול אותך, מעבר להגיב על מה אתה חושב על נקש וביליה, האם אתה רוצה להגיב או להגן על שמו הטוב של המועדון? כי הם אמרו דברים קשים על ההתנהלות של המועדון. שוב פעם, אני חוזר ואומר... ניסים וצחי אנשים מאוד יקרים, אנשים שעזרו, עוזרים, ואני מאמין גם יעזרו. כל מה שיש לי להגיד, אני אגיד להם. אוקיי, אז אתה לא רוצה לבוא בזכות התגובה בעצם, אתה לא רוצה להגיב על מה שהם אמרו. אני חושב שאמרתי את מה שאמרתי, אנשים פרים, עזרו, כן דיברו, וגם אני מאמין שיעזרו. אני לא נוהג לדבר על דברים כאלה בתקשורת.
אז מבחינתך, אתה בעצם אומר, אני לא יכול לבוא ולהכחיש את מה שאמרו על הפועל חיפה ועל יואב כץ ועל העניין של הכספים והתרומות וחשבונות המים וכל הדברים שהם ציינו פה. כלומר, הכל נכון. אנחנו מחבקים, המועדון כדורגל הפועל חיפה, כמו כל שאר המועדונים, מקבלים עזרה ותרומות מגורמים אחרים, ואנחנו מחבקים כל אדם שבא ותורם. אבל מעבר לזה, אין בעיה. ניר קלינגר. לא נמשיך לדבר על הנושא הזה, אם יש עוד משהו. ניר קלינגר. ולא את פרידה לניר קלינגר? אתה גם מחבק את ניר קלינגר? למקרה הוא שומע אותנו, אתה רוצה גם לא לשלוח חיבוק? לא שומע, סליחה? אם אתה מחבק גם את ניר קלינגר, דולב שאל. אני חושב שחיבקתי אותו אתמול, שהוא הגיע אלינו לפגישה. לא, שהוא הגיע כן, אבל כשהפגישה הסתיימה בסוף. מה אתה חושב על הדרך? דרך? אני חושב שלא הסתרנו, זאת לא דרך. אוקיי. הדרך היא לא דרך, ולא מדובר רק בניר, אני מאמין שיש עוד כמה גורמים מאחורי העניין הזה. והשחקנים, אורן, באמת פתחו שמפניה כששמעו שניר עוזב? עלי בדי יואב לפחות. שמפניות לא היו שמה, אבל היה מצב רוח טוב. קשה לי להאמין, עזוב, זה לא ניסה. אבל עוד הפעם, זה לא קשור לעניין של ניר או לא ניר. שחקנים שלא משחקים, היו מבסוטים. חיבקת את ניר קלינגר אתמול, את מי תחבק מחר? אני קודם כל מחבק את האישה שלי. לא, זה ברור, אני מדבר כמטאפורה בעולם הכדורגל. אנחנו נחבק כל אחד שיהיה במועדון, נחבק, נחזק. תשמע, לעזור, נתמוך, בא לי שתבוא לפה ואתה לך חיבוק חזק. שימו את השיר של קבוצת תמיכה, we love you, את השיר של עדן בן זקן. גם אפשרים. יוסי בתור שחקן, זה העניין ביחד, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו אוהבים אותך. כן. זה עובד טוב. לוי דווי. לוי דווי. טוב, לא נעכב אותך יותר בדרכך לפגישה. יום ראשון, 8:30. מי באמת יהיה על הקווים? מי על הקווים ביום ראשון? בן מרגי. בן מרגי מאמן ראשי? מאיר בן מרגי על הקווים, עם הצוות שהיה איתו כבר שנתיים ויותר, יחד איתו, יחד עם ניר. טוב. מכירים את הקבוצה. אז אנחנו רוצים להזמין כמובן. יודעים את העבודה. משחק חשוב מאוד לפועל חיפה. כן קלינגר, לא קלינגר לקבוצה, זה משחק חשוב. הדבר חשוב זה הקבוצה. יפה. הפועל חיפה זה משהו שמעל הכל. אז אני חושב שהאוהדים צריכים להגיע ולתמוך. אנחנו ביום ראשון שידור חי משבע וחצי. אני בטוח שהם יגיעו. אבל כמו שאמרתי לך, הפועל חיפה זה מעל הכל. אבל שבור במונם. אתה יודע, משחק כמו מרכזי. רק אל תשכח לפני המשחק, חיבוק חזק למאיר בן מרגי, שייתן אווירה טובה. שיהיה לנו אחר שבת. שבת שלום, תודה רבה. שבת שלום, ביי. טוב, אז הנה, רואים שהוא למד מהדבר או שניים מהבוס הגדול יואב כץ. רק בעברית. הרגשתי כאילו יואב מיכה. רק זה היה בעברית או באנגלית. זה היה לא move on to the next question, please move on. באנגלית זה נשמע קצת יותר טוב. תמיד, הכל. Sorry, sorry. Objection. אבל תשמעו, אני מבין את הרצון שלו. כביכול אומר. הוא לא יכול לדבר, תשמע. הוא עובד של המועדון, אפשר להבין את אורן. לא, אבל ציפיתי לפחות לאיזה הכחשות, לדברים, נאמרו דברים קשים על התנהלות של המועדון, והוא לא הכחש אותם, אז כאילו זה הכל נכון. בסיום הרעיון הזה אני מבין שכל מה שצחי אמר, כל הטענות שלו מכונות. אני גם אם אורן לא היה מתראיין הייתי יודע שזה נכון. קשה מאוד, אחרי הכאב. אגב, ולא שחשבתי שחליל צחי משקר, כן, אבל מתוך הכאב שהחבר'ה האלו שבאמת הביאו כסף מהבית, קשה מאוד לסתור אותם, זה חבר'ה שעשו את זה הכל מאהבה, בלי שום תמורה. וקשה מאוד להגיד עליהם משהו רע, הם ישמעו ממש פתטים, גם יואב וגם אורן, אם יגידו דברים אחרים. ואתה יודע, דרור יכול להגיד להם, אמרתי לכם. אוקיי. טוב, אנחנו עוד שנייה סוגרים את השעה הראשונה, הזמן טס, אנחנו רוצים לפתוח קווים למאזינים, 0526-250-250, זה מספר הוואטסאפ להודעות שלכם לשעה הבאה, 0526-250-250, אבל לפני זה, יש לנו חידה לשישי עם דור ריקה, הישר מהאולפנים בגרנד קניון. דור, אני מקווה שאתה מוכן, עוברים אליך ספונטני לחידה. אהלן דור. אהלן, אהלן, צהריים טובים חברים. טוב, אז יש לנו חידה, נעשה את זה קצר. בארון יש גביע בודד, חצי הברכה תמיד תעדעד, ומלך שערים אחד לנצח ישמר. מי אני? שוב, בארון יש גביע בודד, חצי הברכה תמיד תעדעד, ומלך שערים אחד לנצח ישמר. מי אני? את התשובה שלכם שלחו לנו וואטסאפ שמספרו 0526-250-250. אחד מהעונים נכונה יכול ליהנות מהמבורגר טעים באופן מוגזם בבלק בר בורגר טוב, יותר קל משבוע שעבר. אני לא בטוח, אני לא בטוח, אולי זה טריקי. העליתי את הרמה,
כולם, אגב, אלון מזרחי זו לא התשובה. לא, אני... אם שאלתם את עצמכם. לא, לא. בואו נמשיך רק עם הזה, ויזכה בשובר לארוחה זוגית עסקית בבלקבורגר חיפה, גרנד קניון וסינמול, ועכשיו משלוחים עד הבית, להזמנות חיירו כוכבית 3538, המשלוחים באזור חיפה, קריות ונשר. תודה רבה, דור ריקה, אנחנו עכשיו סוגרים שעה ראשונה, תודה רבה גיא מודעי ליד הסולין, דרום רשיקוביץ, ניסן קניאס, יוסי דורה, תודה רבה גם לחברים באולפן, אבירם מויאל, אלמוג גירש, תום וקנין על הדיגיטל, אני דולב נישליס, פרסומות, חדשות, וחוזרים השעה השנייה, הפאנל בשידור חי כאן מפרשקובסקי, חיפה, משיקים את הפרויקט החדש, אנחנו מיד חוזרים. בחסות נקסט אורבן, החברה המובילה בצפון להתחדשות עירונית, המחדשת עבורכם את מתחם הרותם בשכונות החוף. התוכנית משודרת בחסות מהיום ההמבורגר של בלק מגיע אליכם עד הבית. שירות משלוחים חדש של בלק, להזמנות חייגו כוכבית 3538. בלק, אל תתאפק. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. בחסות פרשקובסקי בחיפה, במבצע ענק לעובדי מדינה וכוחות הביטחון, עם הטבות עד 100,000 שקלים לדירה חדשה בשכונת העתיד של חיפה, כוכבית 3220. עכשיו כבר אפשר לחייך. ברשת מרפאות שיניים דוקטור ענת פפורה עם מיטב המומחים, כל הטיפולים הכירורגיים נעשים על ידי מומחה פה ולסת באחריות. תרגישו חופשי לחייך. תלפנו 4-9. מכבי הנטר חיפה פותחת עונה חדשה בהיכל רוממה. בואו נדחוף את מכבי במסע המאתגר שלה בחזרה למקומה הטבעי בליגת העל. רכשו עכשיו מנוי ב-200 שקלים. פרטים ב-077-208-777 או ייכנסו לאתר הרשמי של מכבי חיפה בכדורסל. נותרו שלושה ימי בחירות ברשת מחסני חשמל. גם כפל מבצעים, גם כפל הנחות. עד 50% הנחה על כל החנות, וגם מתנה על כל קנייה. רק עד יום שלישי, ב-10 בלילה ועד הפריט האחרון. שלושה ימי בחירות אחרונים ברשת מחסני חשמל. שלום, כאן דוקטור דיאבוליד, מנהל DW, המרכז להשתלות שיניים. עדיין קיימים אנשים אשר סובלים מתותבות או בעיות חניכיים. זה לא גזירה משמיים. הרבה אנשים כבר שינו את החיים שלהם בזכות השיטה החדשה שלנו, השתלות שיניים ביום אחד. זו יכולה להיות המציאות החדשה של כל אחד ואחת מכם. התקשרו אליי, 6817-240. DW, המרכז להשתלות שיניים, הדרך לחיוך מושלם. מגדלי הקריון 2, קומה 5, 6817-240. ב-30 לאוקטובר בוחרים שלומו סיקס. טויוטה קורולה 2015, רק 60,900 שקלים. מחיר מיוחד רק ליום אחד. כוכבית 8890, המלאי מוגבל. נותרו שלושה ימי בחירות ברשת מחסני חשמל. רק עד יום שלישי ב-10 בלילה ועד הפריט האחרון, שלושה ימי בחירות אחרונים ברשת מחסני חשמל. שלום רב, השעה אחת, באולפן שני בירנבוים. סגן הרמטכ"ל, האלוף אביב כוכבי, הוא מועמדו של שר הביטחון אביגדור ליברמן לתפקיד הרמטכ"ל הבא של צה"ל. עם הפרטים כתבנו לענייני צבא יואב זיתון. זה היה צפוי והמרוץ נשמר נקי בתוך הצבא מתחילת הדרך, אבל בסופו של דבר, ולמרות העדפת ראש הממשלה לבחור באלוף אייל זמיר לרמטכ"ל הבא, שר הביטחון דור ליברמן החליט לבחור בסגן הרמטכ"ל הנוכחי, אלוף אביב כוכבי, כמועמדו לתפקיד הרמטכ"ל ה-22 של צה"ל. הגילויים החדשים בפרשת רצח תאיר רדה. שופט העליון בדימוס יורם דנציגר, שסבר בדעת מיעוט כי יש לזכות את רומן זדורוב, אומר כי יש סיכוי לא מבוטל למשפט חוזר בתיק. לפני חודשים, כשסרבתי לדבר על התיק הזה, הסברתי שיש סיכוי לא מבוטל שהתיק הזה יעבור עוד שלב ויערך בו משפט חוזר, ואני מניח שאם זה יגיע לשלב של משפט חוזר, כל התהיות, או לפחות חלק לא מבוטל מהן שעוד תלויות ועומדות באוויר, תתברר לה.
רצח העיתונאי הסעודי. נשיא טורקיה רג'פ טייפ ארדואן קרא לסעודיה לחשוף היכן נמצאת גופתו של העיתונאי הסעודי ג'מאל חשוקג'י, וציין כי לארצו יש מסמכים ומידע נוספים הקשורים לחקירת הרצח וטרם נחשפו. כתבנו דניאל סלמי. בנאום שנשא בפרלמנט אמר ארדואן כי ריאד צריכה לחשוף את זהותו של משתף הפעולה המקומי שלקח את גופת העיתונאי לאחר שנרצח בקונסוליה הסעודית באיסטנבול בתחילת החודש. עוד הוסיף הנשיא הטורקי כי ריאד תשלח ביום ראשון את התובע הכללי שלה לפגוש את מקבילו הטורקי באיסטנבול. המתיחות בדרום. שר הביטחון אביגדור ליברמן מעריך כי יש שקט על הגדר בסוף השבוע. כתבנו מתן צורי. שר הביטחון אביגדור ליברמן התייחס למצב הביטחוני בדרום ואמר שהוא מעריך כי יום שישי הזה יעבור שקט יותר ביחס לעימותים קודמים בימי שישי בגבול רצועת עזה. ליברמן, שדיבר במהלך סיור בקיבוץ כרם שלום, הוסיף כי זו לא מחאה עממית וחמאס שולט לגמרי בגובה הלהבות. לדבריו, כדי להבין את המגמה צריך לחכות עד סוף נובמבר ורק אז להסיק מסקנות, כך לדבריו. היחסים בין וושינגטון לבין מוסקבה. נשיא רוסיה ולדימיר פוטין הוזמן לבקר בארצות הברית. עם הפרטים רוני אשחר. ג'ון בולטון, היועץ לביטחון לאומי של ארצות הברית, אמר כי נשיא רוסיה ולדימיר פוטין הוזמן להגיע לביקור בוושינגטון הבירה. בולטון, שדיבר במהלך ביקור בקביליסי בירת גאורגיה, הוסיף כי פגישה צפויה של פוטין והנשיא דונלד טראמפ בפריז תהיה קצרה. ועכשיו את החזית עם חזאי מטאוטק נחום אליק. בחסות ארקיה, חופשה בהרודס פלאס בסוף השבוע רק ב-2400 שקלים לזוג לשני לילות כולל טיסות וארוחת ערב מתנה. ארקיה. הטמפרטורות החזיות ליום בצהריים: בחיפה ובתל אביב 23 מעלות, בירושלים 18 ובבאר שבע עד 23 מעלות. בחסות ארקיה, חופשה בתאילנד, טיסות ישירות לבנקוק כולל ארוחות וכבודה ל-$349 לכיוון לאדם. ארקיה. את החדשות מביא לשידור טל חסון, ועד כאן מחדשות ויינט. בחסות נקסט אורבן, החברה המובילה בצפון להתחדשות עירונית, המחדשת עבורכם את מתחם פייזר בשכונת נווה שאנן. התוכנית משודרת בחסות. מהיום ההמבורגר של בלק מגיע אליכם עד הבית. שירות משלוחים חדש של בלק. להזמנות חייגו כוכבית 3538. בלק, אל תתאפק. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. שלום לכם, צהריים טובים, 1:04, הפאנל של רדיו חיפה, מתכוננים, בעיקר סוגרים שבוע וגם מתכוננים במשחקים של חיפאיות שיהיו ביום ראשון וביום שני. ראשון ושני של כדורגל חיפאי תל אביבי, בראשון 8:30 בסמי עופר הפועל חיפה מול מכבי תל אביב, ביום שני באותה השעה במושבה הפועל תל אביב מול מכבי חיפה. סליחה, ב-9, לא ב-8:30. אוקיי. נכון? כן, 9, משחק מרכזי. אנחנו כמובן בשידורים חיים גם בראשון וגם בשני. אנחנו את השעה הזו כמובן מעבירים לכם כמו תמיד גם בפייסבוק לייב, בעמוד של הפאנל, באתר של רדיו חיפה, באפליקציה. חפשו אותנו בגוגל, רדיו חיפה, הפאנל, ותצטרפו אלינו. אלינו זה אומר ניסן קניאס, יוסי דורה, דרום משקוביץ, דולב נישליס, זה הצוות כאן בפרשקובסקי חיפה, אנחנו מתארחים בפרשקובסקי, תודה רבה על האירוח, תודה רבה על הקמפרית הפרוזים, על הבורקסים, על האירוח היפה, תודה רבה דקלה וכל החברים ורמי כאן שבאמת מפנקים אותנו. עוד מעט גם נספר ונרחיב למה אנחנו היום כאן נמצאים בפרשקובסקי חיפה. רמז, יש איזה פרויקט חדש, מעניין, עם מבצעים, ויוסי דורה שמבין בנדלן, יוכל לאשר אותי אחרי זה, אם זה מבצע טוב או לא. בסדר? טוב. מה אתה מהסס? לא. אתה איש נדלן, אתה טייקון נדלן, זה לא בושה, להפך, בוא נצפר שאתה טייקון נדלן. אם הייתי טייקון, הייתי אומר לך אני טייקון נדלן, ממש לא. לפחות בהבנה שלך אז. גם לא. טוב, אז אתה יודע מי טייקון נדלן? למי שכח השטחים? נו, ניסן קניאס? דורון בן דור, למה אתה מפליל אותו? דורון בן דור, צהריים טובים. אהלן חברים, צהריים מצוינים. טוב, אנחנו בעניינים מכבי חיפה. אני אומר לכם בקושי, או שמשהו לא בווליום. כן, אז אילוץ קטן, אתה תיאלץ להסתדר עם זה. מרוב השיחות עם יואב, אתה כבר לא שומע בטלפון. גדול. לא, רגיל השיחות עם העד.
כן, לא, יש תועד קטן, זה נכון, אבל אנחנו בשידור חוץ, אז אתה תעזור לנו ואתה תסתדר עם זה, כדי שנוכל ככה להעביר את השיחה בכיף. קודם כל, כמי שמלווה את יואב קץ ואת הפועל חיפה, האם אתה רוצה להגיד לנו משהו על מה ששמעת מקודם, עם השיחה עם צחי נקש והשיחה עם אורן סטרלינג? כן, אין ספק שדברים קשים מאוד, אני שומע גם מצחי נקש, והכתובת הייתה רשומה לקיר, יש כבר הרבה מאוד זמן, לא מעט התמרמרות, כאשר הם בפנים הם מבינים שלא קל באמת לעבוד בהפועל חיפה, אבל צריך לזכור דבר אחד, שגם נקש לא עבד שנה שעברה עם יואב קאט, וניסים בילה באמת תמך מסביב, והפועל חיפה הגיע לגביה והגיע לגדולות, אז אתם יודעים, בואו צריכים לשים את זה בפרופורציות, נכון. אין קשר בין הדברים, דורון, אין קשר בין הדברים. שנייה, תן רק להשלים. אוקיי. להשלים. נכון שהטענות שלהם הן טענות שבאות מבית, שאנחנו לא יודעים את הכל, והם כן, כן בתוך העסק, וראיתי את הנכונות שלהם, שהם באו באמת, אתמול עם שלשום, סליחה, באתי לקירת חיים וראיתי אותם שם עם כל מיני אנשים שעובדים, הם רוצים לבוא וצריך לחבק, לחבק אותם, אבל, חבר'ה, כשאני שומע דברים כל כך קשים, זאת אומרת, שהם שמו בעצם שלום, שלום עלינו, מה שנקרא ליואב קאט וחבל, אפשר לצייר על זה, וצריכים להתקדם קדימה, מה אני אגיד לכם? יואב צריך, אנחנו לא מהיום מבקרים את מה שקורה במחלקת הנוער של הפועל חיפה, ואת מה שקורה. אבל מצד שני, יש את הפועל חיפה שהיא מועדון מעל כולם, וזה מועדון מפואר בכדורגל הישראלי, עם כל הכבוד לכולם, והמועדון יותר חזק מכל אחד אחר, כולל מיואב קאט. כן, אבל הנוער של המועדון לא כזה חזק, ושבאים ורוצים להשקיע בנוער ועושים דברים טובים, ולא נותנים, אז זה בעיה. טוב, אז דיברנו מספיק על הפועל חיפה, אנחנו באמת חייבים גם לעבור וטיפה לדבר על מכבי חיפה, גם למה שיש משחק ביום שני מול הפועל תל אביב, פעם זה היה סופר קלאסיקו של כדורגל ישראלי, היום זה משחק תחתית. ניסן, אתה רצית להגיד משהו בנושא? אגב, המשחקים המרכזיים, גם השבוע זה הפועל תל אביב וגם בשבוע הבא זה ביתר ירושלים, זה אך ורק בגלל העבר ולא בגלל העתיד, בוא נגיד ככה. גם כשירוצים נעשו לפני שמחזור שני או שלישי, לפי הגודל של המועדון והחשיפה והרייטינג. אני רוצה להגיד משהו באמת לקהל אוהדי מכבי חיפה. זה פנייה אישית? כן, פנייה אישית, אתה יודע, בתוכנות אחרות מגדירים אותי כנציג הבעלים, אני לא רוצה להיכנס לזה, אני רק אומר את זה באמת מזווית הראייה שלי. זה שנשיא המועדון או מי מטעם המועדון לא מתראיין, זה לא אומר שלא כואב. זה לא אומר שיאנקה לשחר לא מתחבט בתוך עצמו באמת מה לעשות ואיך לעשות. זה רק אומר שהוא לא עשה את זה כגחמה, כמו כל אוהד, כמוני למשל, שאחרי המשחק נגד מכבי נתניה, רציתי לתת וולה לראש של רוטן ושל הלך, ולהעיף אותם בטיסה הראשונה להולנד. אני לא אומר שזה לא יקרה, יכול להיות שזה יקרה מיד אחרי המשחק נגד הפועל תל אביב, אני רק אומר שידעו אוהדי מכבי חיפה, שאני גם דיברתי איתו באופן אישי, וגם עם האנשים שמנהלים את מכבי חיפה, בצמרת הבחירה, בואו נגיד ככה. מכבי חיפה עושה... זאת אומרת, בחירה זה אלה שבתל אביב, לא אלה שבחיפה. כן, ברחוב המסגר, כולם יודעים מי הם. מכבי חיפה חושבים באמת איפה הטעויות. ינקה לשחר יודע שנעשו טעויות. הוא כואב את המצב של המועדון. הוא כואב את הנושא שאוהדים הולכים לעשות מחאה ביום שני. אגב, שאני רואה אותה כלגיטימית לחלוטין. שני או ראשון המחאה, עשו לי. שני, נגד, במשחק נגד הפועל תל אביב. יום ראשון, יום ראשון. יש שתי מחאות. אוקיי, בסדר, אני מדבר על... מבחינתי המחאה בחוף המסגר, אני לא מדבר, אני מדבר על זה שהקהל לא יגיע למשחק, ואני בתור רואה את מכבי חיפה, זה מאוד כואב לי. ניסן, זה לא דבר שהוא היה כבר... לא, בסדר, אני רק אומר כרגע שהאוהדים יבינו שכואב ליאנקלה. כואב ליאנקלה. אבל גם להם כואב. נכון. אז מה הם כואב לו? אני יודע מקרוב. אבל ניסן, הם רוצים לראות מה עושים. הם רוצים שהוא יצא ולדבר עליהם. הבן אדם לא מדבר כבר שנתיים. אוקיי, כי אין לו מה להגיד. אז רע מאוד. בסדר. אני אומר לך בוודאות שיעשו דברים במכבי חיפה מיד לאחר המשחק מול הפועל תל אביב, שהוא מאוד מאוד חשוב. לא משנה התוצאה. יכול להיות שהוא לא משנה התוצאה. יכול להיות שהוא לא מדבר ליאנקלה, כי הוא כמו רבים אחרים וכמו כולם לא יודע מה הבעיה. אין לו תשובות. הוא יודע מה הבעיה. אם הוא יודע מה הבעיה. אז למה הוא לא פותר? הוא יפתור את הבעיה. מה זה שבע שנים, ניסן? לא יום ימיים. תראה, דרור, העונה הזאת, העונה הזאת, דורון שנייה, דורון, תן רגע דורון. ועכשיו הוא יפתור את הבעיה, הביתה צריכה להיות פתורה כבר מזמן. די עם הסיסמאות האלה, זה מה שמשגע אותי. כן, מה הפתרון? רגע, אני איתך, רגע, דורון, מה זה הוא יפתור את הבעיה? למה לא פתר אותה בסוף עונה שעברה? יש פגרה ארבעה חודשים, הרי ידענו שהיה רשום על הקיר שפרד רוטן לא מתאים. אז למה לא פתר את הבעיה? רגע, עכשיו הוא הבין שהוא לא מתאים או שהוא שוב היה ג'נטלמן? הוא יפתור את הבעיה, כל פעם, אז יהיה לי את החסיסות, אין בעיה. לא, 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 לא. דורון, הגיעו לפה
עם אג'נדה מסוימת ללכת, ללכת, רגע, רגע, דורון, רגע, שנייה, זה כואב מאוד, אני, זה כואב לי לא פחות ממך, אני עוד מכבי חיפה מבטן ומלידה, הייתי אחרי המועדון בכל מקום ברחבי הגלובוס, ואני כל יום שעובר, אני בא לי לדפוק את הראש מרוב עצבים, וכמו כל עוד מכבי חיפה, וגם ינקלה שחר, שבניגוד אליי, מעבר למנוי שאני קונה, הוא מפסיד, הוא היה צריך להביא אותו ולא הביא אותו, הוא היה צריך לשלוח אותם למטוס, יעלה על הדעת שמועדון מפואר כזה קורס, יכול להיות שהוא דורון, הנציג של מי אתה? של יואב קצו? של ינקל? אני רוצה להבין כאילו, שנייה רגע תירגע, קח אוויר. דורון, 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 לגבי בן סער אני יכול להגיד חד משמעי שאם מו הלך היה ממליץ ליאנקה לשחר להביא אותו, היה מביא אותו. אבל זאת הבעיה. בסדר, אוקיי. רגע, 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 שאלה. את גיא חמוב, האם הוא הלך, המליץ לו להביא אותו? או שביא אותו על עצמו? לא. אז למה איפה ואיפה? למה את חמוב כבר בן סער לא? דולב, שאתה מביא, שאתה מביא מנהל מקצועי, ואתה אמור ללכת איתו, ושנים... אבל אתה כבר לא הולך איתו. הלכת על הראש שלו, אבל אתה נכון. שנים וגם אוהדים אמרו ליאנקלה, קח צעדים לאחור, תביא מנהל מקצועי ותן לו לקבוע. אבל מה הוא עושה? שהוא עושה את זה, אומרים לו, זה לא טוב, לא הולך. אבל הוא הביא לך אחד שהוא סקארט בכלל. אני יכול להגיד לאוהדי מכבי חיפה. אני יכול להגיד לאוהדי מכבי חיפה. רגע, לא, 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 אני רוצה רגע לעצור אותך. נכון שאמרנו ואמרו ואומרים, תביא מנהל מקצועי ורצינו לראות כמו מכבי תל אביב, כמו ג'ורדי קרויף. אבל יש דרך לעשות דברים. ושהוא הביא את קרלסן על הראש של רוני לוי, מראש, בלי שהיינו גאונים, אמרנו זה מועד לפורענות, אמרנו זה לא יעבוד. לא מביאים מנהל מקצועי על ראש של מאמן, מביאים מנהל מקצועי שהוא הביא את המאמן. ובטח אתה לא מביא ליצן, כן. אין ספק שההחלטות שהתקבלו, מקצועיות וניהוליות, הן לא טובות. נכון, דורון. דורון, זה לא אומר שאם נעשו טעויות, לא ינסו לתקן אותם. זה לא אומר... זמן אותם טעויות! בסדר, אוקיי! עדיין, עדיין... רגע, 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 אז דורון, מה אתה מצפה שיקרה? מה אתה היית עושה, דורון? קודם, אני אגיד לך, קודם כל, עם כל הכבוד, שולח אותם כבר לא מחר, שולח אותם כבר שבוע שעבר הביתה. ברגע שהפסידו את המשחק מול מכבי נתניה, הבנת, ואנחנו מדברים על זה, שהמאמן, יש לו בעיה בניהול משחק. לא יעזור כלום עכשיו, משהו יפתור, לא יפתור. זה לא בעיה פתאום שתיפטר, זה משהו שורשי אצל המאמן הזה, שהוא מה לעשות, הוא לא קריזמטי. הוא לא קשור, הוא לא מתאים למכבי חיפה. הנה, התוכנית של הפאנל מוקלטת, אני לדעתי, בסדר? פרד רוטן, ולא ימשיך כמאמן מכבי חיפה. רגע, כי אתה גם, בסדר, אתה גם לא עכשיו מכנס לשמות, אבל גם יש מאמן שכפי... אם הוא יצטרך, אז הוא לא יישאר מכבי חיפה, נו באמת. ניסן, לא יישאר, לא יישאר. אני אומר את דעתי, לא יישאר. ניסן, רגע, שנייה, שנייה, רגע, אני רוצה להגיד משהו. היינו איזה סמולטוק מקודם, דיברנו פה כל החבר'ה וזה, בורסת השמות, האימורים, מה יהיה, מה פה, מה שם. אני רוצה להגיד משהו, גם למכבי חיפה יש משהו בקנה. מישהו שאמור לסגור ביום שלישי או רביעי, או שמחכים לאיזה משהו שהוא טכני, ולפעמים דברים כאלה קורים, אני לא אומר שלא. רגע, שנייה דורון, רגע, זה לעניות דעתך, אוקיי, יש פה כאלה שיודעים אחרת, אבל אני בא, רגע, נניח שיש מישהו בקנה, ובגלל דברים טכניים או בירוקרטיים שיכולים להיות, זה לפעמים קורה, וזה בסדר, מחכים. אין אבל מניעה לא להגיד שלום ותודה לפרד רוטן כבר שבוע שעבר. אולי, אולי. ושאיתה עם עוד אחראי, לא תמיד. אבל יש זווית אחרת, זווית אחרת. בעונה שעברה זה נוסע. זעיזו את המערכת, פיתרו מאמן ושמו את רוב מאצו, את איתי מרדכי כמאמן. רוב מאצו מאמן, הוא לא רוצה להיות מאמן. הוא אמר, אני לא רוצה להיות מאמן. אני חושב שזה מיותר לזעזע את המערכת פעמיים. יכול להיות ש... להביא את איתי כמאמן זמני, ושבוע הבא לסדר. יכול להיות המערכת, הוא כבר שם. ינקלה עוד לא החליטו על הרוב. רגע, רגע, זה לא זעזוע, כמו שבן מרגיש הוא עוזר מאמן, ינהל את המשחק ביום של הפועל חיפה, זה לא זעזוע. הוא בינתיים עד שמגיע מהמם. יכול להיות שזווית אחרת פה, שיאנקלה לא רוצה לעשות דברים, אולי להראות שהוא עושה דברים תחת לחץ, הוא לא רוצה דווקא אחרי הפסד, אולי הוא מחכה דווקא שינצחו את הפועל תל אביב, ואז הוא ישחרר את פרד רוטן. לא, לא, בלי שום קשר לחוצה. רגע, רגע. יאנקלה שחר, והצוות שלו מסביב, שכולם יודעים מי זה המעגל הקרוב ליאנקלה שחר, מתלבטים, גם הם קשה להם עם הכישלונות של השנים אחרי, והם טועים. אגב, מי זה המעגל? אמרת, כולם יודעים. בוא נניח, יש כאלה שלא יודעים. מי המעגל הקרוב ליאנקלה שחר? מי אלה ששמעו אותו במסגר? מי? אוזימור, איש יקר מאוד. רגע, אוזימור בעניינים עכשיו? תראה, לאורך השנים האחרונות פחות, אבל תמיד הוא קרוב ליאנקלה, אתה יודע, הבדיחה אומרת שהם הולכים ביחד לכל מקום, אתה יודע, זה אוזימור תמיד עם יאנקלה שחר, הוא שמוד יקר וגאון עסקי, ואני מאוד מאוד אוהב אותו גם באופן אישי. אז אוזימור, הלאה, מי עוד? ברק קנה. כן. אור שחר. זה הרביעה החזקה? זו הכברת. יש את קז גם, את אבנר קז, יש אנשים... דורון לא בפנים?
לא, לא, דורון בהפועל, לא במכבי. הוא טוען שההחלטות האמיתיות, ההחלטות החזקות מגיעות מרחוב המסגר. חד משמעי, ברור. ברור, איזה שאלה, זה ברור. עם מי ינקל התייעץ אם לא עם הבן שלו? לא יודע, יש לו גם מנכ"ל, יש לו מנהל מקצועי. המנכ"ל, אני לא חושב שהוא בנושא הזה של ההתייעצויות האלו, הקרובות האלו. יש את האנשים שהם במעגל הקרוב מאוד לינקל השחר, שכולם יודעים שהם גם קובעים עסקית בקבוצת מאיר, וגם בעולם של מכבי. דורון, אני אתן קצת במה, קצת ממה שאתה שומע וממה שאתה מבין, אבל לפני זה, אני רוצה רגע, שנייה, רגע, רק לפני זה. דורון, רגע, שניונת, נשמע, שנייה, אני רק רוצה לעדכן שמכבי חיפה מוציאה הודעה באתר. יעקב שחר הגיע הבוקר למתחם האימונים בכפר גלים על מנת לשוחח עם השחקנים, אמר להם, אני יכול להבטיח לכם שניתן לכם את כל מה שצריך ונפנה את כל הכוח למשחק ביום שני. השיחה הייתה בחדר האוכל. הוא אומר, באתי לכאן לא כדי לדבר על הדברים הרעים אלא רק לעסוק בדברים החיוביים. אני טועה איזה דברים חיובים יש, אבל זה רצו גריים. אני כאן כדי להיות איתכם, הרגשתי צורך לפנות את כל העיסוקים שלי כדי להיות איתכם. א', כל הכבוד לו, זה יפה, זה מראה שמכבי חיפה היא בראש מעייניו, כן? זה בטוח, זה מי שמכיר אותו. מי שחשב אחרת, אז הנה ההוכחה, ואנחנו לא צריכים הוכחה, שיאנקל'ה באמת, אני יכול להגיד לכם שכבר, זה לא שנה ראשונה, שהוא את רוב העיסוקים שלו שם הצידה, נתן לאנשי המקצוע שהוא סומך עליהם ולבניו, להמשיך לנהל את העניינים, והוא כל כולו בבוקר הדרב, בבוקר הדרב מכבי חיפה. מכבי חיפה היא לא אחוז אחד מהמחזור העסקי של קבוצת מאיר. אבל 99% בעיסוקים. אבל 99% אבל אתה יודע, ואני חייב גם את ההודעה של הקופים, אוקיי? ופה נסיים עם כל הטקסטים וכל הדברים הטקסיים. אז למי שלא יצא לראות, הקופים מוצאים הודעה אתמול בפייסבוק על מחאה בעקבות מצב הקבוצה, והם רושמים. כבר בסוף העונה שעברה, הצהרנו שבמקרה ולא נראה שינוי מהותי במועדון מבחינה מקצועית ומבחינת התנהלות ראשי המועדון, אנחנו נפעל עד אשר יהיה פה שינוי. כבר בתחילת העונה ראינו שמצב הקבוצה ממשיך לשאוף לבינוניות ואף מדרדר מעבר לכך. אמנם מאז שהגיע מוחמד הלך, בהחלט חל שינוי מסוים בקבוצה, אך ההתנהלות הכוללת ממשיכה להיות לקויה, לא מסודרת ועם אפס שאיפות להישגיות. למרות זאת, כאמור, כפי שהצהרנו בעונה שעברה, עשינו במחזור הראשון כל מה שרק אפשר כדי לדחוף את הקבוצה והשחקנים, אך לצערנו זה לא עזר, ונראה שהעונה הזו התחילה בדיוק מאותה הנקודה שהעונה הקודמת הסתיימה, ומשבוע לשבוע המצב אף נהיה גרוע יותר. אנחנו רואים בהתנהלות של ראשי המועדון והצוות המקצועי זלזול בקהל האוהדים ברמות החמורות ביותר. בעקבות מצב הקבוצה, התנהלות ראשי המועדון ואי פיטורי המאמן, אנחנו קוראים לאוהדים להחרים את המשחק נגד הפועל תל אביב. גם אחרי המשחק פעולות המחאה יימשכו עד אשר יהיה שינוי אמיתי בצוות המקצועי. אנו קוראים לאוהדים שאכפת להם להצטרף אלינו להביע את דעתם מול משרדי וולבו ברחוב המסגר ביום ראשון אחר הצהריים. חשוב לנו להדגיש שהמחאה היא לא נגד השחקנים שנותנים לעצמם משחק אחרי משחק. הטענות שלנו הן לראשי המועדון ואלו המנהלים אותו מבחינה מקצועית. תגובת דודו בזק בשם המועדון, הארגון הקופים חשוב מאוד לקבוצה, נעשה הכל כדי שיחזרו להיות איתנו. זה ככה לגבי הגעה למשחק מהפועל תל אביב. עוד הוא מוסיף, ינקלה משקיע רבות, כל משאב אפשרי להשיב את מכבי חיפה למקומה הטבעי ויעשה הכל לשם. ואני מוסיף שחבל שדווקא האנשים החזקים ואנשים שבטוחים בעצמם ורוצים לשדר עוצמה וכוח ויודעים מה קורה איתם ושיש תוכנית מסודרת, אז עולים לשידור, מדברים, מספרים, יש מחאה של האוהדים, דודו בזק, תעלה לשידור, תגיד למה אתם, הארגון הזה חשוב לכם, אל תשלח הודעה של שורה וחצי שהארגון חשוב ונעשה כל שיחזירו אותם, תעלה לשידור ותגיד למה ואיך, תקרא לאוהדים כן לבוא, אולי לאלה שלא בארגון שכן יבוא למשחק. למה להיעלם? למה לברוח? למה להיות בשקט? מה אתה משדר לקהל? מה אתה משדר לאוהדים? מה אתם משדרים לאוהדים? שאין לכם תוכנית פעולה? שאתם לא יודעים מה קורה? אתם לא עולים שידור כי אתם לא בטוחים בעצמכם מספיק? מכבי חיפה זה מועדון שתמיד צריך להיות בפוקוס, תמיד צריך להיות במרכז העניינים בשליטה, ולעלות, ולדבר, בלי חשש ובלי פחד, ולקרוא לאוהדים להגיע למשחק נגד הפועל תל אביב, ולספר מה קורה, ולספר מה יהיה, ורק ככה אפשר לקרב את הקהל. השתיקה הזו וההתעלמות מרחיקת האוהדים, משדרת לחץ, משדרת פאניקה, וחבל שזו הדרך. מחאה היא סופר לגיטימית ואני מאוד מאוד מזדהה עם, עם הקופים. אני חושב שהם לא צריכים להחרים את המשחק, אין בעיה להפגין ברחוב המסגר, אין בעיה להפגין בסמי עופר, הכל בסדר, שישמעו את קולם. בתור אוהדים יקרים מאוד של המועדון ובכלל אוהדי מכבי חיפה, אסור להפקיר את השחקנים של מכבי חיפה במשחק החשוב. ואגב, וחשוב שהקופים זה לא הקהל היחיד של מכבי חיפה. ברור, זה קהל עצום. יש הרבה אוהדים טובים ונאמנים, ואני גם בטוח שיבוא להם. כן, אבל הם הקהל הצבעוני שמעודד. הם הגוש, הם נותנים את הטון. אם הם מחליטים שיש משחק שלא מעודדים בו, אז לא תדעו בו. אני דווקא חושב הפוך ממך, ניסן. הם הקהל. אני חושב הפוך ממך, ניסן. אני אומר ש
דווקא שיחרימו, שכן יחרימו, שלא יודדו במשחק, אבל שיעזבו את רחוב המסגר, שיפרידו בין העסקים ששחר ברחוב המסגר, שמה שלא יפגינו, זה ברור, אני רק אומר, אני התכוונתי לזה שמחאי לגיטימית, להחרים משחק של מכבי חיפה, הוא לא לגיטימי. א', אני באמת חושב, אנחנו נגד את הדברים האלה, כל זה בגזרת החוקי, אז הכל בסדר גמור, ומחאי דבר לגיטימי ומדינה דמוקרטית. ברור. תשמע, אני חושב שאתם מכבי חיפה, זה לא יודע ביתר, הם מכבדים, ואני בטוח שלא יבואו והפגינו לו מול העסק של אשתו, כמו שעשו לדנה אשכנזי, אני בטוח שלא יפגינו לו מול הבית, ביתו הפרטי, דווקא רחוב המסגר, אני כבר לא בטוח, רחוב המסגר לא, רחוב המסגר זה מין איזה סמל כזה, זה כמו משרדי המועדון, שם הוא יושב, אם ינקלה נמצא במשרדי מכבי חיפה בחיפה, הם לא באים לשם, הם לא באים לשם כי, תקשיב, אני לא חושב שיש להם כוונה לעשות לו נזקים בעסקים שלו, הם לא הולכים לחלון ראווה של חנות וולבו, הם באים למסגר כי שם הוא יושב, זה המשרד שלו. זה בסדר, ואני יכול להגיד להם שהוא האוהד הכי גדול של מכבי חיפה, הוא העצוב הכי גדול, והוא המפסיד הכי גדול, שכל שנה, בניגוד אולי ליואב כץ, כן טועה אם הוא מביא כסף מהבית או לא, אני יכול להגיד להם בעובדה ברורה, במספרים שאני בקי בתוכם, הבן אדם מביא כל שנה מעל 5 מיליון יורו מהכיס הפרטי. אבל ניסן, שנייה, אבל אף אחד אומר שלא. אני לא בא בתלונות בנושא הזה, וכולם גדלו על ינקלה, אבל ינקלה בשמונה שנים, צריך להבין שיש פה מועדון שלא יכול להמשיך ולהתדרדר בצורה הזאת. קבלת ההחלטות ובחירת האנשים שלו. דורון, אתה צודק ב100%, הוא בעצמו יודע את זה. כמו שיש ברדה. כמו שיש של יניב ברדה בבאר שבע ויצחקי במכבי תל אביב, לא בושה להביא משיעות כדורגל שנוסע במועדון הזאת. כן, אבל ברדה הגיע עכשיו, הם לקחו 3 אליפויות בלי ברדה. ושתעזור לו, עם כל הכבוד למוחמד הלך, אין לו תזהות של מכבי חיפה, והוא לא יכול להבין את זה. לא הוא ולא כל הכבוד. דורון, עזוב, לדעתי עם היסטוריה. דורון, אתה השבוע פרסמת שאם רוטן ילך, אז מוחמד הלך ישקול ללכת יחד איתו, תסביר? בהחלט, מוחמד הלך, עובדה שלא משחררים, כי הוא חושב שרוטן לא הבעיה. רגע, למרות שרוטן עושה לו משחקים על סומה, ולמרות כל הקרונצים שהוא משדר... אפשר להעריך אותו. לא, רגע, אני טוען אבל, מוחמד הלך, הרי רוטן כבר תוקע לו שפיצים דרך התקשורת, משחק אחרי משחק, ומייבש לו את סומה, ושולח לו רמזים על שחקנים בינלאומיים ותקציבים וכל זה. הוא הולך איתו, תהיה בטוח, מכיוון שזה כישלון שלו. אני לא מבין, תגיד, מוחמד הלך הביא את רוטן. מכבי חיפה לא הביאו את הלך כדי שישלח עוד מאמן בעצמונה. משהו עזוי פה, מה שקורה פה. מחזור שישי. והלך לא מטומטם, הלך חכם. אתה יודע, דורון, תגיד לי, זה משהו עזוי, מה שקורה, אתה יודע, בעבר דיברנו שקרלסן הביא אותו על הראש של רוני לוי, את אלח על הראש של לוזון, אבל עכשיו נתנו סוף סוף, מבחינת הסדר, זה נראה בסדר. אלח שהביא את רוטן, אבל גם כשאלח הביא את רוטן, הם לא הסתדרים ביניהם, ורוטן, זה נראה לי הזוי לגמרי, שתוקע לו שפיצים לאלח, זה כמו שאתה תביא אותי עכשיו לרדיו, ואני כל הזמן יושב פה ויתקע לך שפיצים, זה משהו לא נורמלי, רק במכבי חיפה נראה לי יכולים להיות הדברים האלה. איך? לא, גם בן ג'ורדי קרופ, גם בן ג'ורדי קרופ לליטו וידיגל, גם היה... יש חיכוכים. יש חיכוכים לפעמים בין מנג'רים, זה לא תמיד זה פרבדה. הוא מביא לו שחקנים על הראש, מביא לו זה. בסדר, אני חושב שבכלל הצוות ההולנדי הזה הוא מאוד מאוד חלש, גם רוטן וגם הלך וגם מאמן השוערים וגם רוב מאס, כולם צריכים להיות מחוץ לגבולות מדינת ישראל, ומכבי חיפה צריכה ללכת על צוות ישראלי. דורון, מה אתה יודע, דורון? אומר פה ניסן שלפי דעתו, יום שני, לא משנה מה יהיה, פרד רוטן והלך פרד רוטן הביתה. לא הלך, אמר פרד רוטן. צודתי ראשית, כן. סליחה? אני אומר, אמר פה מקודם ניסן שלדעתו ביום שני אחרי המשחק, לא משנה מה תהיה התוצאה, ייפרדו מרוטן. מה אתה יודע? אני לא שמעתי על דבר כזה, אני בדיוק שומע שהם לא רוצים לזעזע כדי שלא יקרה עוד טעות כמו בשנים האחרונות, ויש בזה משהו, צריך להודות, שכל שנה הם מחליפים, ועד המחזור האחרון עוד פעם, ומדשדשים, ועוד פעם מאמן. יש בזה משהו שהם רוצים ליצור איזו יציבות, אבל הבעיה היא שהמאמן טוב או לא טוב. דורון, מה התרומה של בוקולי לצוות המקצועי? יש הרבה שטוענים שבוקולי... מחלקת הנוער, מה הקשר? לא יודע, הוא גם בבוגרים, בצוות של הבוגרים בוקולי. לא, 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 לא בבוגרים בכלל. הוא איש אמונו של מוחמד דלאח, בוא, ועזר בבוגרים, גם מחלקת הנוער, כשאנחנו רואים אותה, שהיא נחשבת פעם אחר פעם... זה גם סיפור עצור. בוקולי מנהל מחלקת הנוער מקצועי, וקטן, וקטן כאילו... קטן לא מועמד. טוב, דור, אז מבחינתך, עסקים כזה... עזוב רגע את קטן, עזוב אותו שנייה. עזוב, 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 עזוב. עזוב רגע את קטן, דורון, דורון, דורון. דורון, עזוב שנייה את קטן, א', הוא לא אוהב שאנחנו עושים את זה. כן, זה לא הגון גם שאני אדבר עליו. לא אמר קטן, אתם העליתם קטן. מי אמר קטן? מי אמר? ניסן אמר. ניסן אמר, ושתיים, זה לא... ושתיים, זה לא... זה גם סתם לדון בשתיים, זה לא רלוונטי, זה לא יקרה, אז אין טעם... אני לא דיברתי על קטן, אבל אישיות כמו קטן צריכה להיות במכבי חיפה.
טוב. דורון, אתה יודע שיש דברים שהם מעבר לכן או לא, יש דברים שאם הנשיא המועדון אוהב או לא, כמו שיכולים להגיד אחרים, אייל ברקוביץ' צריך להיות במכבי חיפה, כן או לא, ינקלה שחר הוא הבעלים של מכבי חיפה. כל עוד יעקב שחר הוא הבעלים של מכבי חיפה, לא אייל ברקוביץ' ולא אייל נבקת הניהול. אמר את זה דולה והוא צודק, נכון? זה הכל, נורא פשוט, אלא אם כן ינקלה שונה גישה, אבל זה לא יקרה בגלל שלו. אני לא מאמין. יש שחקני עבר לא פחות מפוארים שאפשר להשתמש בהם. חבר'ה, מוחמד הלך עם כל הכבוד, יכול להיות שהסוף השנה הוא יהיה פה והולך, אבל אם אתה תשים אישור כדורגל... אפרופו אמרת השחקני עבר, אני יכול להגיד לך מתוך ידיעה שחוץ מהפרויקט הזה של השגרירים שהוא מבורך בפני עצמו, אמנם הוא בעיתוי מאוד מאוד מצחיק מבחינת מכבי חיפה, כי אנחנו לא רואים את האופק מתי השגרירים האלו ייצגו את המועדון באירופה, אבל יש כן חשיבה במכבי חיפה, ואני אדבר על נשיא המועדון יעקב שחר ועל אנשים הבכירים, כן להתייעץ עם שחקני עבר וכן לקרב אותם למעגל הקרוב. אנחנו חייבים להתקדם. דורון בנדו, אנחנו נשתמע ביום ראשון בפרי גיים, 7:30, סמי עופר, הפועל חיפה מול מכבי תל אביב. יום שני, 7:30, במושבה, הפועל תל אביב, מכבי חיפה. לפי ההרכב שהוא עושה, חבר'ה, הוא הולך להפתיע בכמה עמדות. מי? שווה באמת לבחון לפחות ממה שאני מקבל. מי? יש כמה עמדות שהוא הולך להפתיע, אני מאוד אוהב את מה שהוא עושה. כמו מה? עמדות? כמו שתראה, קודם כל, ורמוט יחזור להרכב, אבל זה פה לא חדש, זה העניין השיטת משחק. השיטת משחק הולך פה, השיטת משחק שהיא מאוד מעניינת, יכול להיות אלי אלבז, אני רואה אותו גם לפי מה שאני מקבל. על מי אתה אומר? הוא לא, עובר על הפועל חיפה כרגע. עברת לפועל שהולך להפתיע? כן, כי אמרתי יום ראשון יום שני משחק, 7:30, אז הוא אומר. דורון בנדו, תודה רבה לך, צהריים טובים, שבת שלום, סברה חן, נשיקות לאוסי במצח, ביי, להתראות. יש רק דרך אחת שהפועל חיפה תוכל לעשות הוצאה טובה מול מכבי תל אביב, זה, קוראים לזה בלשון העם, לשחק בונקר. אם הפועל חיפה תשחק 20-30 מטר מהשאר, תנסה לשחק על התקפות מעבר, היא תצליח. אם היא תנסה לשחק שווה מול מכבי תל אביב, היא תרסק אותה. זה לא פעם ראשונה שמכבי תל אביב באה להפועל חיפה בעיתוי כזה, זה כבר קרה. אני זוכר טלבנים בדיוק. לא, גם עם טלבנים, גם עם דני אלעד. השנה מכבי מגיעה חזקה מתמיד. לא, לא. עם שלישיית אמצע הכי חזקה בכדורגל הישראלי בשנים האחרונות שאני זוכר. ניסן, הם הגיעו גם כשטלבנין התחילה מן תחילה. הם הגיעו חזקים מאוד, והפועל חיפה ניצחה שאת חברים. הכל יכול להיות. הכל יכול להיות. על פניו זה נראה שמכבי תל אביב פייבוריטית, זה ברור. נקריא 2-3 הודעות ואנחנו נצא פרסומות. לאחר מכן נהיה מועדים בזמן שנשארנו, כי פשוט היום התוכנית עפה. ככה, הודעה ראשונה, רוטן איש מקצוע, אבל הוא לא מכיר את הליגה ולא מכיר את מכבי, אי אפשר לשחק אותו דבר נגד הפועל, ואחרי זה אותו דבר נגד סכנין. מרסלו בלאסה, מאמן מאותר מארגנטינה, הלך לרעיון עבודה בליגה השנייה באנגליה, בלידס. שאלו אותו אם הוא מכיר קצת, הוא הוציא חוברת של כל ההרכבים וכל המערכים, ודקלה מה הוא יעשה מול כל קבוצה. מי זה רשם את זה? לא רואה פה את השם של הבן אדם. אוקיי. איקה, אם אפשר שם, נשמח. דווקא, דור כתב את זה. דור, אני מכיר את זה. דור רשם את זה. שרון רושמת, או רושם, תאמרו לניסן שאמר שאסור להפקיר את השחקנים, שלוש נקודות, ההנהלה היא זו שהפקירה אותנו, העודים, שבוע אחר שבוע ושנה אחר שנה, זה פשוט נמאס, הרי לא מדובר בתקופה רעה של חודש, חודשיים, זה 8 שנים ודי נמאס, די לזלזל בנו. אגב, אני לא מסכים עם השמונה שנים, כי גם בתוך השמונה שנים, צריך לסייג את זה, היה פעם מקום שני עם אריק בנאדו, ליגה אירופית, גביע המדינה. נכון שמכבי חיפה ב-DNA שלו, הוא כל שנה צריך לשאוף ולזכות באליפות. עצם זה שמועלך אמר מקום חמישי-שישי, באותו רגע אני מחזיר אותו להולנד. אבל זה ארבע, בתכלס 5 שנים. אבל אני יכול להגיד לאותו עד, מתוך היכרות עם האנשים שבאמת עושים במלאכה ומביאים את הכסף הגדול הזה מהבית, אתם לא מבינים, אתם מדברים על החבר'ה אלו של אברפלד ונקש וכל אלו, באמת חבר'ה טובים, אתם מדברים על סכומים שהם פי 40 או פי 50 מהחבר'ה אלו שמביאים, פה לא מדובר בבקבוקי מים, לא בבקבוקי, אין הכנסות, עזוב אותך, זה הכל טוב, אתה יודע כמה הוצאות יש בסמי עופר? ניסן, אל תשווה אליהם, הם לא בעלים ולא כלום, הם כמוך, הם תורמים. בשביל להיות בעלים במכבי חיפה, הייתי לוקח אותם, ושצריך להיות מיליארדר. רגע, מה אתה מיליונר ולא ידענו? כן, אבל בשביל צריך להיות מיליארדר. הלוואי, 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 והיה לי את האפשרות. אני רוצה להגיד לך משהו, אני חושב, אני חושב, אני לא יודע אם אתה מיליונר ברמה של עשרות או מאות. שיהיה בריא, שיהיה בריא. לא, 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 עשרות ולא מאות. סתם. כמה מיליונים בודדים. אני צוחק. אבל, מכבי חיפה, זה לא פול רעננה או פתח תקווה או סכנין. ברור שלא. זה הקבוצה המכרת אותו במדינה. לא, אבל עומד פה יוסי דורון. ורגע, ואומר ההכנסות. אבל אם אתה מנהל אותה נכון. נכון. ואתה לא עושה את כל הטעויות של 100 שחקנים. אפשר להביא גם כסף. לא, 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 לא.
לא, לא, לא יודע אם להרוויח, אבל לא צריך מיליארדים. לא צריך מיליארדים. לא צריך מיליארדים. אל תתה את המאזינים. דולב, לא, לא, לא. אל תתה. דולב, אבל נכון שיאנקלה, נכון שיאנקלה, יכול להיות שהוא מגיע למיליארד. כן. אבל תוצאים את הטעויות. דולב, רגע, בשביל להזרים כל שנה בממוצע 5-6 מיליון יורו לעונה, זה לא מיליונר. מי שיש לו 100 מיליון לא יכול לשים 20 מיליון כל שנה. נכון. כי הוא מוחק את ההון שלו בתוך טוב, 5 שנים. לא, לא רק אדם שיש לו מיליארדים יכול להתחייב על 5 מיליון יורו כל שנה, ואי אפשר לבנות על הכנסות מאירופה או על הפעלה ליגת אלופות. אני יכול להגיד לך שהזרקורים בצדיון רמת גן שקבעו הפסידו ליאנקלה 100 מיליון שקל. אתה יודע למה? כי באותה עונה מעפילים ליגת אלופות, בעונה הבאה מעפילים אוטומטית. ינקלה בעצמו אמר לי, הזרקורים האלו שקבעו 100 מיליון שקל הפסדנו, אי אפשר לבסס. ועוד אולי 100 עתידים, ברור. נכון, אי אפשר לבסס תקציב של מועדון על סמך הצלחה במגרש. ברור, רוזנבורג זה הטראומה הכי גדולה שאני זוכר עד היום. נכון, אז לכן חייב להיות מיליארדר. תחשבו על ינקלה. או כמה מיליונרים שהחזיקו את מכבי חיפה שהתחייבו ביחד. אגב, אני לא אשכח איזה אופי חזק, איזה נפש חזקה צריכה להיות לבן אדם כדי לחזור ולעמוד על הרגליים ולהמשיך קדימה כמה שקרה ברוזנבורג. חד משמעי. זה היה... ואחרי עונת הקיזוז. חבר'ה, תשכחו, עונת הקיזוז, כולנו שבורים שם וחפויים. ויאנקלה הצליח לעשות את מכבי חיפה. הצליח לעשות את מכבי חיפה, עונה אחרי זה לקחת אליפות, למרות שהוא בעצמו זה שגרם לקיזוז הזה, כי הוא הסכים בהתאחדות לכדורגל השיטה הזאת. טוב, יש לנו מה להזין מהקו, אבל חייבים פרסומות, אז אורן שעל הקו, מתנצלים. אורן, זאת הפועל חיפה, שאנו נפתח עם הפועל חיפה היום. הם כנראה מאוד חמים אחרי הפתיחה שלנו היום. ברור. אפשר להבין אותם גם. גם קלינגר, גם העניינים של ביליה ונקש. פרסומות 3 דקות וחוזרים עם המאזינים. בחסות פינוי בינוי, רק נקסט אורבן. נקסט אורבן, החברה המובילה בצפון להתחדשות עירונית. התוכנית משודרת בחסות. מהיום ההמבורגר של בלק מגיע אליכם עד הבית. שירות משלוחים חדש של בלק. להזמנות חייגו כוכבית 3538. בלק, אל תתאפק. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. בחסות פרשקובסקי בחיפה, במבצע ענק לעובדי מדינה וכוחות הביטחון, עם הטבות עד 100,000 שקלים לדירה חדשה בשכונת העתיד של חיפה, כוכבית 3220. שבת של כדורגל עכשיו מתחילה. שבת של כדורגל, משדר הספורט המרכזי של ישראל. כל המשחקים, כל השערים במקום אחד. והשבת, בני סכנין נגד הפועל קריית שמונה, הפועל רעננה נגד מכבי פתח תקווה, מכבי נתניה נגד הפועל באר שבע, וביתר ירושלים נגד בני יהודה. שבת של כדורגל ברדיו חיפה, רדיו תל אביב, רדיו כל רגע, רדיו ירושלים, רדיו דרום, ב-99.5 בגלי ישראל ובאפליקציות. שבת של כדורגל עם אייל ברקוביץ' ודולב נישליס, מוצאי שבת ב-6. בחסות אקסבי, סובארו אקסבי, הארבע על ארבע הנמכר בישראל. ביום שלישי, רדיו חיפה ביום שידורי מיוחד לבחירות לרשויות המקומיות, ובשעה 10 בלילה, המדגם. ראש העיר הבא של חיפה הוא? רדיו חיפה יהיה הראשון לדווח לכם מי יהיה ראש העיר הבא שלכם. אתם כבר בחרתם. ביום שלישי, את יום הבחירות לרשויות המקומיות עושים רק עם רדיו חיפה. רדיו חיפה. ביום הבחירות, קניון שער הצפון, בוחר בכם. יום שלם של אירועים, פעילויות ומבצעים מיוחדים. הקרנת הסרט הקדמונים עם פופקורן חופשי, והמופע תירס חם, בים בם בם. קניון שער הצפון, קניון המשפחות של הצפון. פרטים באינטרנט ובפייסבוק. לא מחדשים לפני שבודקים. הפניקס, עד 33% הנחה על ביטוח הרכב. שאלו את סוכן הביטוח או חייגו כוכבית 9870. כוכבית 9870. הפניקס, חברה לביטוח בעם. הפניקס. בהתאם לתנאי הפוליסה וסייגיה. מכבי הנטר חיפה פותחת עונה חדשה בהיכל רוממה. בואו נדחוף את מכבי במסע המאתגר שלה בחזרה למקומה הטבעי בליגת העל. רכשו עכשיו מנוי ב-200 שקלים. פרטים ב-077-208-777 או ייכנסו לאתר הרשמי של מכבי חיפה בכדורסל. שמעתם שלפרטנר TV יש עכשיו טריפל בשלישית? כן, כן, טריפל בשלישית. גם פרטנר TV, אינטרנט וטלפון ביתי, גם 3 ממירים וגם התקנה חינם. בקיצור, טריפל ב... טוב, לא באמת צריך לחזור על זה פעם שלישית, נכון?
צריך? אז טריפל בשלישית של פרטנר טיווי, הטריפל החדש והמשתלם ביותר למשפחה. מצטרפים ומקבלים גם פרטנר טיווי, גם אינטרנט, גם קו טלפון ביתי וגם שלושה ממירים מקליטים תומכי 4K, והכל מ-179 שקלים לחודש למשך שנה. וההתקנה חינם. לפרטים והצטרפות חייגו כוכבית 4988. הפניקס, ביטוח רכב, לא מחדשים לפני שבודקים. כוכבית 9870. הפניקס. בהתאם לתנאי הפוליסה וסייגיה. בשניות הבאות אתם עומדים לעבור למימד אחר. מימד, החברה המתמחה בשיווק ובשירות למכור צילום בצבע ובשחור לבן. מכשירים משולבים, מדפסות ופקסימיליות. מימד, המשווקת של היצרנים המובילים בעולם. מימד, שירות מקצועי ומעולה. מימד, למעלה מ-30 שנות ניסיון. מימד, צילום והדפסה במימד אחר. www.mimad.co.il להזמנות חייגו 852-9990. בחסות נקסט אורבן, החברה המובילה בצפון להתחדשות עירונית, המחדשת עבורכם את מתחם הרותם בשכונות החוף. התוכנית משודרת בחסות. מהיום ההמבורגר של בלק מגיע אליכם עד הבית. שירות משלוחים חדש של בלק. להסמנות חייגו כוכבית 3538. בלק, אל תתאפק. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. 1.37, הפאנל של רדיו חיפה, שידור חי כאן ברדיו חיפה, 107.5, אנחנו גם בדיגיטל, באתר, באפליקציה או בפייסבוק לייב בעמוד של הפאנל. אנחנו בשידור חי מפרשקובסקי, חיפה, משיקים את הפרויקט החדש, ונספר לכם ככה על קצה המזלג, שיש עכשיו מבצע בלעדי לעובדי המדינה וכוחות הביטחון. במסגרת המבצע תונה כתבה בגובה של עד 100,000 שקלים, וכן לרשות הרוכשים יועמד מסלול מימון ייחודי המאפשר להם לשלם בממד החוזה 300,000 שקלים בלבד, היתרה בתנאים מיוחדים רק להשלים בסמוך לקבלת מפתח הדירה החדשה. בתור טייקון אדלן וסידורה, נשמע טוב, לא? הטבה של 100,000 שקלים נשמע מעולה. יפה. עוד מעט נדבר על מתחם פרשקובסקי בכלל ונסביר איפה הוא, מה הוא, כמה יחידות דיור, אבל עכשיו אנחנו רוצים לחזור לספורט. יש לנו מאזין בשם רן הרשקוביץ ששואל אם בפרשקובסקי גם עושים הטבות לגרין פלוס. גדול. אפשר לבדוק, אפשר להציע את זה, אולי יעשו. האמת זה רעיון טוב, אני חושב שזה רעיון נורא. אתה בעד? כן, גם אפשר לתת הטבות לאוהדים, גם של מכבי וגם של הפועל, למה לא? קהילה זה דבר טוב וחשוב. איתנו על הקו נמצא עכשיו אורן, אוהד הפועל חיפה, אלן אורן. צהריים טובים. צהריים מצוינים, מה שלומך? חרה בלבים, סליחה שאני מדבר ככה. זה אורן. זה אורן אייזנשטיין מהשרופים, מאלה שלוקחים, עזוב את כל האוהדים שעושים מצגות. שהייתי בגיל 6, אני זוכר. שהוא לוקח ללב הכי הרבה, יותר מכולם לוקח ללב, תרתי משמע. אני משחק עוד בילדים. נכון. ואני, באמת, הפועל חיפה זה האהבה שלי הכי גדולה שיכולה להיות, אחרי אשתי כמובן. אין לו עציצים בבית. אז למה חרה בלבים? איך אתה מרגיש היום? מה קרה? של האוהד המסור הזה, נקש. אני פשוט מאוד אומר דבר אחד פשוט, שזה היה עם מודי ברעון פעם אחד, אמרתי, טוב, יכול להיות היה שם איזה חילוקי דעות, עובר. הרי בסך הכל אנחנו יודעים שיואב קץ לא ישר בהפועל חיפה הרבה זמן. וסוף סוף באו אוהדים מהלב עם כסף שרוצים לתרום, ואולי אלה שיהיו היורשים, שיואב קץ ילך, ואני מקווה שהוא ילך מהר מאוד. וזה מה שהוא אמר, זה פשוט מאוד שבר אותי לגמרי, שבר אותי לגמרי, וזה זה, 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 זה רק מראה שאין עתיד לקבוצה הזאת כל עוד הוא נמצא בן אדם הזה. אני עד היום, אני הגנתי עליו, ודור משלקוביץ באולפן יודע את זה, שאני איתו הרבה ויכוחים על המצב. אז עכשיו כבר לא תקלל אותי שניפגש כל יום שבת? הזה, אני פשוט מאוד שבור, ואני כל הנושא שקלינגר שהלך זה כאילו כבר לא בראש שלי, כאילו זה מעורר בי כעס בלתי רגיל שהאדם הזה לא נותן לאף אחד אחר, הוא רוצה את התהילה אליו, והוא לא, הוא עושה דברים שפשוט מאוד זה הזוי. אורן, אתה תגיע ביום ראשון למשחק? אתה מגיע ביום ראשון למשחק? נגד מכבי תל אביב? סליחה? אתה מגיע ביום ראשון למשחק? אני כל משחק הולך בית חוץ, לא רואים אותי בבית. אני 55 שנה נוסע איתם בית חוץ, איזה שאלה אתה שואל.
אני ברחתי בכוננות בצבא בשביל כדורגל. אגב, פתחת את השיחה איתנו ואמרת שאת אוהבת הפועל חיפה רק פחות מאשתך, את אשתך את אוהב יותר, אז חברך אבנר פה הגיב תוך כדי, אמר מי שאוהב את אשתו, מי שאוהב את אשתו יותר מהקבוצה הוא לא אוהד. דור, אתה מכיר אותי מספיק. איזה אבנר, איזה אבנר. סתם, כנראה אשתך שומעת, כן, אשתך שומעת את השידור, בגלל זה אמרת את זה, זה הסיבה היחידה שאשתך שומעת את השידור, אחרת לא היית אומר את השטויות האלה. אורי, אנחנו חייבים להמשיך הלאה. וזה פשוט מאוד מכעיס אותי, ואני אומר, אני קורא לכל אוהדי הפועל חיפה שם. כן. אסור לעבור על זה, על שק... על... אסור מה אתה מצפה שיקרה? מה אתה רוצה שיקרה? מה הציפייה שלך, אורן? אני לא אומר חס וחלילה באלימות, אבל זה בלתי אפשרי... מה אתה מצפה שיקרה? מה אתה רוצה שיקרה? ימשיך לנהל את המועדון הזה, זה בלתי רגיל, זה לא... אורן, אורן, מה אתה מצפה שיקרה? מה אתה רוצה שאוב קאט, תשים את המפתחות? זה לא יקרה. כן. אוקיי. כן, כן. ואנחנו יודעים היום, אני עד היום לא האמנתי שיש יורשי בקבוצה הזאת. לא האמנתי. ויש שלושה חבר'ה, זה נשמה תורה. יש גם יותר, זה לא העניין, אורן. יש גם יותר, יש מלא חבר'ה שרוצים לרחוש את זה. אני גם הייתי עושה את זה, אבל אין לי. יואב קאץ לא ימכור את הפועל חיפה, בטח לא ב... סכום נמוך, ואני לא רואה את זה קורה בה... לי יש פתרון אחר, אני לא יודע מה אתם חושבים ואיך אתם נראה לכם... לעבור לרובי. יפה, בדיוק מה שקרה בירושלים. אני חייב להגיד שזה לא פתרון. זה לא פתרון. תסלח לי, זה לא פתרון. בוא נגיד לך למה זה כן פתרון. זה לא פתרון, זה קבוצה אחת. גם האלה ברובי שפירה לא יכולים לנהל את הפועל. אז בוא אני אספר לך. אז רגע, אורן, אורן ודולב, אתם אומרים לא לא. ראיתם מה קרה בקטמון. אבל בוא נתחיל עם גילוי נאות. אם אתה רוצה לדבר על זה? שאני פעיל ברובי שפירה, זה קורה, זה כולם יודעים את זה. זה לא סוד. אבל מה שקורה, אם לא מוצא חן ביניכם, תעברו, וכל האנשים האלה שתרמו, והכסף הלך לפח, שתרמו ליואב קאץ, היו באים ונותנים את כל כספם ומרצם לרובי, ורובי, הפועל רובי שפירה הייתה עולה ועולה, ועולה ליגת העל, אז הפועל חיפה הייתה נמחית כמו הפועל ירושלים. ואני עדיין אומר שאני לא מסכים עם דרור, לא מסכים עם דרור, זה לא פתרון, הפועל רובי שפירה זה נחמד, זה קהילתי, זה חובבני. אבל היא הייתה הופכת הפועל חיפה אמיתי. מה זה? הפתרון האמיתי הוא מיזוג. זה שלו. כי ראית איך שהפועל חיפה התחילה להצליח. כי אנשים טעו. כי אנשים טעו. די, נו. כי מה? כי התחילה להצליח בגלל שהאנשים האלה עזרו. דור, הפתרון המציא הוא רק מיזוג של שתי הקבוצות. אבל זה בלתי אפשרי, זה בלתי... אה, זה משהו אחר. בלתי אחר, כן. זה משהו אחר. זה משהו אחר, בעלים אחר ברור. זה משהו אחר, לפצל. שיהיה בעלים אחר, אני לא נצטרך את הפועל רובי, ברור. טוב, אורן, תודה רבה. שבת שלום, צהריים טובים. לפני שנמשיך למאזין הבא, אני רוצה לספר לכם ככה טיפה, ככה בהמשך הדברים של אורן ועם הפרידה מניר קלינגר, מתוך עמוד האינסטגרם של אייבול ישראל, שימו לב לנתונים של ניר קלינגר בפועל חיפה, ככה שני גביעים, גביע המדינה, גביע אלוף, אלוף האלופים, המיקום בטבלה בעונה שעברה מקום רביעי, 17 הפסדים, 21 תוצאות תיקו ו-27 ניצחונות, זה המאזן של ניר קלינגר בפועל חיפה. הודעה שמגיעה אלינו דור, תרשום ממה שמועד של ההודעה, נראה לי זה נתנאל. חברי הפאנל יקרים, אני חייב להגיד משהו שיושב לי על הלב. ניר קלינגר טוען שההישגים של הקבוצה זה לא הסטנדרט שלו, ובגלל זה עזב. שלא יש כך שלקחנו אותו מליגה א', ושהוא פרק את באר שבע לפני זה, שיגיד תודה ויעריך וינסה להילחם. לא לחכה עם יואב? אז למה חתמת? כל קיץ יואב תמך בו שאם הוא יבחר לנבחרת או שחרר אותו, פתאום הוא שכח כמה טוב זה בא לו בקיץ. זה נקרא כפוי טובה. במקום להכין את הקבוצה, הראש שלו היה במונדיאל ובנבחרת. קשה לשמוע את ההתממות של ניר. זה לא מגיע לנו האוהדים. אנחנו לא מטומטמים. ואם אתה כזה גבר שאומר שאתה עומד מאחורי העקרונות שלך, תשים הכל על השולחן ואל תנסה לחבס מילים, תצא כבר עד הסוף ותעמוד מאחורי העקרון שדגלת בו להיות אמיתי. אלה דברים של נתנאל. האוהדים כואבים את ה... אבל שוב אני אומר, יש דברים שניר... נראה לי מתוך כבוד, כי יש לו כבוד לזה. זה לא קשור לכבוד. לא, לא, יש דברים שהוא לא אומר. הרי אתה יודע שהוא מפתח את הפה. הוא אמר שהוא עוד ידבר, הוא אמר שהוא עוד ידבר. הוא אמר שבבוא היום יבינו אותי. ואני, בלי שהוא אמר את הדברים, אני מבין אותו. גם נקש, גם מה שנקש אמר, גם מה שצחי נקש אמר. אפשר להבין אותו, אבל אני לא מסכים עם הדרך. בסדר, זכותו. טוב, יש לנו עוד עוד על קו, ושמו אבי, אוהד מכבי חיפה, אהלן אבי, צהריים טובים. אהלן, צהריים טובים. צהריים לא כל כך טובים ממה שקורה איתנו עם מכבי חיפה. אני יכול לדבר או ש... בטח. יכול לדבר. אני רציתי לדבר על אהלך. בבקשה. מה שמציק לי אצלו שהבן אדם כאילו באמת רואים את זה כאילו זה נורא שקוף. כל ההרבובים האלה שהוא מערבב את שחר. מערבב את שחר ומחרטט אותו, אני רוצה שהוא יישאר, שיקבל עוד צ'אנס. כאילו רואים שיש לו פה אינטרס
המאמן ההולנדי יישאר. אני רואה את זה כאילו חוסר אחריות, כאילו מסתכל על האינטרס האישי שלו, לא יודע מה האינטרס שלו, אבל רואים פה ערבוב אחד גדול מצידו, וזה ממש מקומם אותי, חבל על הזמן. ומה אתה מצפה שיקרה? אתה היית רוצה לראות את רוטן, את הלך הולך עם רוטן, או שהוא יעמוד בחוריו, או שהוא שחרר אותו, כאילו אני לא מבין מה... כן, דורון בן דור בכלל אומר שאם... אתה זוכר שהוא אמר, באתר האינטרנט קראתי שהוא אמר, רוטן הוא לא הבעיה של מכבי חיפה, אתם זוכרים את זה? מי אמר את זה? עוד הלך. אני מודה שאני לא זוכר. לא, יכול, תשמע, כל כך הרבה דברים נאמרים, אבל... אז הוא אמר, רוטן אמר שהוא לא הבעיה של מכבי חיפה. רוטן אמר על עצמו. זה רק מראה כמה הוא מערבב ומחרטט את שחר. למה? כי נכון, רוטן הוא לא יכול לחרטט את שחר. שחר זה לא ילד מהגן, אמנם הוא עשה הרבה הרבה טעויות, אבל מאמן שמביא, מנג'ר שמביא מאמן שרוטן לו הבעיה של מכבי חיפה. מה זה, אפשר לחרטט את שחר כמו אחרים, כי משחררתו אותו עם קרמר ועם היווני ועם עוד הרבה, לא אומר עם קאיו, קאיו היה לו קבלות. זה מצייר את שחר כאילו זה ילד מהגן, לא ילד מהגן, אבל בוא נגיד ככה, מנג'ר שממנה מאמן הוא חייב ללכת איתו, נכון? אבל זה לא קורה, אחרות שלא קורה. סביר להניח שאם המאמן הולך, מנג'ר נורמלי שמפטרים את המאמן בניגוד לדעת רצונו הולך איתו ביחד, וזה מה שלדעתי יקרה במכבי חיפה בשבוע הבא. שוב פעם לדעתי, לא, אני אגיד לך שהוא אומר שזה רוטן, זה לא הבעיה של מכבי חיפה, זה רק מראה שמי שהבעיה של מכבי חיפה זה הלך בעצמו, כי הלך הביא את המאמן הזה שהוא חסר קריזמה, חסר ווינריות. אתה יודע משהו? אתה מבין? אגב, באמת, רגע, אתה יודע משהו, אבי? אחרי כל המאמנים שהיו פה ודינתחנו, לוזון שהיה יותר מדי קריזמה, וזה נטול קריזמה, אני כבר לא מחפש קריזמה, אני מחפש מאמן שיודע נהל משחק. בדיוק, אבל אין לו כלום. אתה לא יכול להגיד שאין לו כלום, אתה לא יכול להגיד על מאמן כזה שאין לו כלום, אתה יכול להגיד שהוא לא מחובר לקבוצה וזה בסדר, הוא לא מתאים למערכת, נו אז אתה לא יכול להגיד שאין לו כלום. דרך אגב, המאמן כבר הזכרתי, זהו שם הרבה יותר גדול מאלך בהולנד, תשאל על אלך ועל רוטן, אז יגידו לך שרוטן זה הרבה הרבה יותר גדול מאלך, אלך יגידו לך מי זה אלך. זה מתאימה לדנ"א שלנו. אז בדיוק, הוא לא מתאים לדנ"א של מכבי חיפה, אתה לא יכול להגיד שאין לו מושג. לא, אני חושב שאפשר לסכם על זה שזה לא שאין לו מושג, ואנחנו צריכים לכבד את האנשי מקצוע, אבל הניהול משחק שלו, שזה אחד הפרמטרים, הוא כבר חסר. שערוריה. וזה באמת על גבול השערוריה. אם אני יכול להכניס לדוגמה את המשחק האחרון, שיוסי דורו, אני בטוח יסכים איתי, בלם מורחק, הוא מוציא את מנג'ק שהיה ברומטר של מכבי חיפה, מרזיז אותו לעמדת הבלם, משאיר את מיכל קרמר, ש-90 דקות לא תרם כלום, במקום להוציא אותו ולהכניס את חמצ'י, התנהלות מוזרה, איבד את הצפון לגמרי. אגב, מיכל קרמר, אני לא מבין משהו, אני לא אופתע אם אני רואה אותו פתח גם ביום שני, אבל מיכל קרמר, עם 353 דקות עד עכשיו, עם 8 איומים לשער, 3 בעיטות למסגרת, 0 שערים, על מה ההתעקשות? בסטנגה בשכונה, ב-353 דקות, 8 איומים. לא בוחר אותו בסטנגה בשכונה. ורק 3 למסגרת. לא בוחר אותו, שערוריה בפני עצמה. זה פחות מביתה במשחק למסגרת. אם אני הולך... מה, לא רואים את זה במכבי חיפה? לא מבין את זה. לא רק זה, הוא גם תוקע, הוא גם תוקע את כל המשחק. כל איש מקצוע שרואה אותו 10 דקות על המגרש. זה מעצבן. מבין שזה לא שחקן שמתאים לא למכבי חיפה ולא לליגת העל בכלל, וחבל מאוד שמתעקשים, מותר לטעות. אלונה ברקת טעתה עם השוער, הבינו את זה, חתכו את זה בצורה הכי מהירה שיכולה להיות. השוער, זה עלה לה במיליון. לא משנה כמה זה עלה, אבל הבינו והפנימו. למה במכבי חיפה ממשיכים להנציח את הטעות ולתת לה להמשיך לשחק? טוב, צריכים להתקדם. אנחנו מודים לך מאוד, אבי, שיהיה לך צהריים טובים, שבת שלום, תודה רבה שעלית על השידור. חבל, רציתי להשלים עוד משפט. אז תשלים, נו, אם אתה יכול בחצי דקה, נכבד אותך. רציתי להגיד שהיו, מכבי חיפה תמיד התבססה על קישור שהוא התקפי, יצירתי. מאז שבא רוטן, מכבי חיפה זה לא קבוצה בכלל מבחינת התקפה, 3 קשרים אחורים שמשחקים, הקישור ההתקפי שלך זה כולם הגנתיים. אין גם יצירתיים, אין קשרים יצירתיים. לא יודע כמה קרדיט הוא מקבל. גם אני לא מסכים. הוא לא מגיע לרבע מצב. אני לא מסכים זה לגמרי, כי אני אגיד לך למה, בוא תשמע. אנחנו צריכים לסיים, עזוב, הוא אמר דברו. תודה רבה, שבת שלום. הודעה שמגיעה מהוואטסאפ של המאזין הבא. שיהיה לנו סוף שבוע רגוע, שקט ונעים, ובהצלחה ביום שני. שי רושם, דולב, לא רוטן הבעיה ולא הלך הבעיה.
אלא מרגע שאיתמר צ'יזיק עזב את הקבוצה, הקבוצה הדרדרה, המנכ״ל שלנו לא מתאים וזאת האמת. זה רושם שי. אני, תרשה לי שי לחלוק עליך. אני חושב ש... ומה עם השחקנים? אני חושב ש... רגע, שנייה. לפני השחקנים, אני כן חושב שקודם כל, מי שמנהל את ההצגה בזמן המשחק, ואנחנו רואים לא מעט בעיות, זה רוטן. אני חושב שניהול משחק טוב יותר היה יכול להביא לנו לפחות עוד 3-4 נקודות. לפחות. קל, כמו שאומרים. בטח גם הלך, אז הביקורת היא קודם כל לגבי רוטן והלך. לגבי אסף בן דוב, כן, יש איתו היכרות אישית, אדם מקסים. יכול להיות שיש ביקורות מוצדקות יותר, מוצדקות פחות, כמו כל אחד, מי שלא עושה לא טועה. אני בטוח שהכוונות הן כוונות טובות. זה שטיפה פחות הולך. זה עובדות, נכון, אפשר להגיד אחרת, אבל זה כל העם, זה לא מישהו ספציפי, זה כל המערכת, ואני לא הייתי שם את האצבע הקלה, והייתי שם את האצבע על כולם ביחד. לכל אחד יש את חלקו בחוסר ההצלחה. מכבי חיפה נכשלים כמועדון ומצליחים כמועדון. זאת אומרת, הכישלון הוא על כולם, ההצלחה היא לזכות כולם. אי אפשר רק להאשים את השחקנים, אי אפשר רק להאשים את המאמן. הצלחה מקצועית היא באה עם ההצלחה ניהולית. אבל אתה כן יכול לנתח. כן, אפשר להגדיר באחוזים כמה כל אחד השם. נניח ואסף תפקידו לסגור חוזים עם שחקנים ויש כאלה שלא צריכו לסגור, אז אם אתה רוצה לנתח את נושא הרכש, אתה יכול להגיד אולי פה היה איזה כשל. או אולי הלך, אני לא יודע מי באמת עשה זה בפועל, אבל זה אפשר, אם רוצים בפינצטה, בדברים אפשר. אתה רוצה להגיד... הזכרתם את בן סער, אז הוא לא פה בגלל הלך. אוקיי, למשל. זה הם רוצים בפינצטה להיכנס למיקרו של הדברים. במאקרו, יש בעלי תפקידים בדרג מאוד גבוה, שהם כולם ביחד בסירה הזו. חג משמעית. אפרופו, אמרת, זה החלק של ינקלה. של ינקלה סך הכל הרבה שנים בכדורגל, והוא גם מבין כדורגל. הוא רואה מה שדולב דיבר אליו, ואתה דיברת על קרמר. הוא יושב ביציע, משתגע גם. הוא יכול לבוא להלך להגיד לו, קרמר, תעיף אותו. אתה רוצה לשמוע משהו הראשון שאמר שהוא לא צריך לשחק, אבל זה ההבדל בין ינקלה לטביב. ינקלה יכול לשבת לידי ביציע ולהגיד קרמר לא צריך לשחק, אבל הוא לא יגיד את זה לרוטן. הוא ייתן לרוטן, הוא לא יקפה עליו. זה לא אלי טביב. אני לא לגמרי. אם הוא צודק או לא? אז זה לא רק טביב, זה לא רק טביב. טוב, אנחנו רוצים להספיק עוד מאזין אחד, שלום לאועד. עידן, סליחה, לא אועד, זה אועד. לא אועד. אועד, יש שם עידן. שלום עידן, מה שלומך? רעים טובים. צהריים מצוינים. שלום לכולם. יוסי, דבר ראשון, שמח מאוד שאני אוכל לשתף את הדעה שלי איתך. אתה בשבילי אגדה. תודה רבה. גם בשבילי הוא אגדה, אגב. גם בשבילי הוא אגדה. אגדה לא פתורה, אגדה ב-A, אבל אגדה. שרוף עליו. אין גברים כאלה בעולם. שומעים אותי? כן, צא לדרך. אני רוצה לדבר איתכם על שתי נושאים. נושא ראשון זה, דבר ראשון, העזיבה של ניר. שלדעתי, קודם כל, גם האיתורי וגם איך שהוא עשה את זה, זה קצת זלזול באינטליגנציה שלנו בתור אוהדים. הוא חיבר ככה את הכאילו כביכול המצב העגום של הקבוצה, עם זה שזה בדיוק מתאים לו עם העזיבה לביתה. זה ייזכר לו לעד, כי זה משהו שלא עושים. במיוחד אחרי ששנה שעברה הוא דיבר על, אם אתם זוכרים, נושא שיימן והמעבר של חנן. זה פשוט די פתטי, ופשוט כמה שאני מעריך אותו על שנה שעברה, ובאמת שיחק לו יפה וגם הוא נתן המון לקבוצה, ואני יודע שזה לא פשוט לעבוד עם בעלים כמו שיש לקבוצה שלנו, עדיין מה שהוא עשה זה אכזבה גדולה, ואני מבחינתי, אני בתור רואה את כדורגל בכללי, לא אשכח לו, זה לא משנה אם הוא ילך, זה משהו שיזכר. זה ככה נושא ראשון. אוקיי, עידן, אין לנו זמן לנושא השני, כי אנחנו פשוט חייבים לסיים ולא רצינו לוותר עליך ורצינו שתעלה לשידור. אני מבטיח שאנחנו נשמע את המספר שלך ואנחנו נמשיך איתך ביום ראשון אחרי המשחק נגד מכבי תל אביב באפטר גיים, בסדר? אוקיי, אני אשמח. אנחנו נעמוד במילה שלנו, דורי כזה הלך באחריותך. תודה רבה לך. אני מסכים איתך ברוב הדברים, דרך אגב. אז הנה, אתם תמשיכו, גם יוסי יהיה ביום ראשון במשחק בסמי עופר נגד מכבי תל אביב, ואתם תמשיכו את השיחה שלכם בלי הגבלת זמן ביום ראשון. עידן, תודה רבה לך, סוף שבוע נעים ושבת שלום. בואו נפנה רגע לדוריקה לגבי תשובה לחידה לשישי שלנו. דור, אנחנו איתך? כן, חברים, אנחנו נעשה את זה מהר. לצערנו, לא הצלחנו למצוא מישהו שענה נכונה על ה... חידה. אתה קשה בסוף. אנחנו מבסוט, יאללה. רציתם חידה קשה שבוע שעבר, קיבלתם.
אז רק אני אזכיר את החידה בקצרה, בארון יש גביע בודד, חצי הברכה תמיד תעדד, ומלך שערים אחד לנצח ישמר, מי אני? אז כמובן מדובר בקובי רפואה, מאמנה של הפועל תל אביב, זכה כשחקן בגביע טוטו בשנת 2003-2004, עם מכבי פתח תקווה. רפואה שמו המעדד הוא חצי ברכה מרפואה שלמה, משחק מילים כמובן, ובשנת 2001-2002 היה למלך השערים בליגת העל עם 18 כיבושים. אני לא יודע אם קובי רפואה בעצמו היה פותר את זה. ברור שלא. אתה חולה נפש עם תאוצה. אתה צריך למצוא את האיזון דור. אתה בן אדם... תשמע, זה גם... אני לא מכיר בן אדם עלי אדמות שיכול לפתור כזאת חידה. קובי רפואה בעצמו לא פותר. טוב, הפרס ישמר לשבוע הבא, ותודה רבה בכל מקרה לבלק. אל תתאפק שרצו לפנק אחד מכם בשובר לארוחה זוגית עסקית, אבל חכה לשבוע הבא. דוריק, תודה רבה לך. אנחנו לפני שנסיים רק נזכיר שוב, אנחנו בשידור חי כאן מפרשקובסקי חיפה, תודה רבה על האירוח, על כל הפינוקים. היום, יום שישי, משיקה חברת פרשקובסקי בחיפה, כאן אצלנו בשידור חי את המבצע בלעדי לעובדי המדינה וכוחות הביטחון במסגרת המבצע, תוענק כתבה בגובה עד 100,000 שקלים, וכן לשוט הרוכשים יועמד מסלול מימון ייחודי המאפשר להם לשלם בממד החוזה 300,000 שקלים בלבד, היתרה בתנאים מיוחדים רק להשלים בסמוך למועד קבלת המפתח לדירתם החדשה. עשרות משפחות כבר רכשו ובחרו פרשקובסקי חיפה. עכשיו זה גם הזמן שלכם, עובדי מדינה ואנשי כוחות הביטחון. ניסן קניאס, אולי אתה רוצה איזה דירה, שתיים פה נראה לי שקטן עליך. תבין, הוא בא עלינו, הוא בא עלינו וראיתי אותו סוגר כבר את כל הפרטים. תבין על זה. עוד מידע אפשר למצוא בגוגל. רגע, חכו שם באולפן, שנייה. המתחם של פרשובסקי, מתחם מגורים הגדול ביותר שנבנה בעיר חיפה כיום, ייבנו פה 482 יחידות דיור על פני 10 מגדלים ובניינים שונים, ועוד פרטים חפשו בגוגל, פרשקובסקי חיפה. תודה רבה חברים, היה לי כיף מאוד איתכם היום, היה סוער, היה מעניין, ואנחנו כבר באיחור מטורף, אבל זה היה שווה את זה. ניסן קניאס, יוסי דורה, דרום מושיקוביץ, תודה רבה לכם, גיא מודעי, אלעד אסולין, תום וקנין, אלמוג גירש ודוריקה, תודה רבה לכם באולפן, ממני דולב נישליס, לכולכם, שבת שקטה, נעימה, ונשתמע מחר בשש עם שבת שכדורגל. בחסות.